ערב טוב לכולם. ביקשו ממני היום לדבר על קודים בתורה. והאמת, אתם יודעים, יש בתורה בלי סוף קודים. זה לא איזה 100-200, זה אפשר לדבר על זה חודשים. אבל עצם הרעיון להראות כמה מהקודים כדי שאנשים יבינו על מה מדובר. לפני שאני מתחיל קצת להראות מצגות, אני רוצה קודם כל להסביר מה זה הקודים האלו. לפני בערך קצת פחות מ-20 שנה, ביקש איזה רב משני מדענים באוניברסיטה העברית בירושלים, אחד נקרא פרופסור איליה ריבס, שהוא אומרים עליו שהוא אחד מחמישה המתמטיקאים הכי גדולים בעולם, וגם אם קצת מגזימים, אז אתם כבר מבינים על מה מדובר בכל מקרה, כן? ודוקטור דורון ויצטום, שהוא גם כן... לא, הוא מתעסק בסטטיסטיקה, ויצטום, וביקש מהם איזה רב לפתח תוכנה על מנת למצוא דילוגי אותיות שווים בתוך התורה. זאת אומרת, הצפנות, צפונות בתוך התורה, בתוך הטקסט של התורה, יש צופן. והצופן הזה הוא בצורה מתמטית, שכמובן בעין רגילה, ללא עזרת מחשב, אדם לא יודע בדיוק איך לחפש, ייקח לו שנים למצוא, לחפש את כל הפונקציות שיש שם, הוא בלתי אפשרי, תכף תבינו למה. אבל בכל מקרה, שני המדענים האלו, שהם בכלל אז היו חילונים לגמרי, פיתחו תוכנה, וכשגילו מה שמצאו על ידי התוכנה הזאת, שניהם חזרו בתשובה. שניהם היום עם זקנים וכבר רבנים לכל דבר. אבל לפני שנסביר מה קרה, קודם כל נסביר איך התחיל הרעיון למחקר הזה. לפני בערך 60-70 שנה היה באירופה, בגרמניה שם, אחד בשם הרב וייסמנדל. הרב וייסמנדל הזה, היה לו זיכרון פוטוגרפי. הוא היה מתנה שנולדים איתה. הוא היה יכול לראות דברים ולראות כל מיני צירופים בתוך הטקסט, מה שאדם רגיל לא יכול לראות. והוא כתב בספרו שיש בתורה אינפורמציה על הרמב״ם בערך 2400 שנה לפני שהרמב״ם נולד. עוד מעט נראה את השקף הזה שהוא גילה. ואחרי שהוא הראה שיש אינפורמציה על הרמב״ם ועל הספר שלו מוצפן בתוך התורה, בפרשת בו, בספר שמות, כן? נא לכבות טלפונים, שזה לא יקרה שוב. בבקשה. אז הוא ראה שבפרשת בו, שהפרשה עצמה מדברת על משה רבנו ועל פרעה, בכל זאת יש רמזים קודם כל על הרמב״ם, שהוא רבי משה בן מימון. הדבר הראשון שהוא ראה זה שיש פסוק שנקרא רבות מופתי בארץ מצרים, שזה ראשי תיבות רמב״ם. והוא ידע לאורך כל התורה שאין באף מקום בתורה ארבע מילים שנותנות רש מם בית מם באותו סדר. אין כזה דבר. רק בפרשה הזאת יש את הפסוק הזה רבות מופתי בארץ מצרים, שזה נותן לנו רמב״ם. שזה גם מסביר בערך מה הרמב״ם עשה במצרים לפני 850 שנה. והוא התחיל לעיין קצת בתוכן של העמוד וראה שרשום שם משה, שזה רבי משה בן מימון, רשום שם פרעה, אבל רשום לב פרעה. ובמקרה המקצוע של הרמב״ם הוא היה רופא של לב מלך מצרים. הוא היה רופא לב של מלך מצרים. אז הוא ראה שיש גם רמז שכתוב לב פרעה. אחר כך כתוב מצרים והוא באמת חי במצרים. בקיצור, הוא ניחש שחייב שיהיה עוד אינפורמציה בתוך העמוד הזה על הרמב״ם. ותוך כדי כך שהוא חוקר את העמוד הזה, הוא גילה שהמילה משנה תורה, שזה השם של הספר המפורסם של הרמב״ם, שיש את זה בכל ישיבה, כל בית כנסת בעולם, משנה תורה, זה הספר העיקרי שהרמב״ם כתב על תרי"ג מצוות. פתיחה של הספר, הוא מדבר על כל ההלכות כמובן, אבל בפתיחת הספר הוא מתאר מצווה מ-613 מצוות שיש בתורה. הוא מסביר את כל המצוות עשה וכל האיסורים שיש בתורה. בסך הכל הוא קרא לספר משנה תורה, ואז הרב וייסמנדל ראה שהמילה משנה תורה מוצפנת
בדילוג שווה של 50, המשנה, התורה, ועוד מעט אני אראה לכם את השקף הזה, אבל בכל מקרה, ככה זה התחיל. בעקבות זה, פנה מישהו למדענים, דורון ויצטום ופרופסור איליה ריבס, וביקש מהם לפתח תוכנה. עכשיו, איך זה עובד? אני אתן לכם איזה משל קטן, ככה שיהיה לכם קל להבין. נאמר שאנחנו רוצים לשלוח מרגל לאיראן, שיגיד לנו כמה פצצות אטום הם כבר הכינו. אז אנחנו תופסים איזה יהודי פרסי, נותנים לו שיהיה שפם ככה כמו שצריך, שמים לו איזה תרבוש של מוסלמי, הוא גם קצת, אחד, לוקחים אחד שמתמחה, מבין קצת את התרבות המוסלמית, ואיכשהו מסננים אותו לתוך ה... נותנים לו את כל הציוד שצריך, ונגיד שהוא יסתנן לתוך אחד הקורים. עכשיו, הוא צריך לשלוח לנו מסר. נאמר אימייל, נאמר מכתב, לא משנה, כן. עכשיו, איך הוא יכתוב לנו, יש כך וכך פצצות, יש כך וכך אורניום, יש... הוא לא יכול לכתוב את זה במכתב רגיל, כי ברגע שיעלו על המכתב, תוך יום יתפסו אותו, כן? אז אנחנו קבענו איתו לפני שהוא נסע, שאנחנו, הוא יכתוב לנו בצורה של צופן. מה זה צופן? למשל, הוא כותב סתם סיפור. מכל הבא ליד, קמתי בבוקר, אני כואב לי הראש, הלכתי למכולת, הלכתי לטייל, הורדתי את הכלב, אשתי לא הלכה לעבודה, סתם סיפורים. אף אחד לא יכול לחשוד מהסיפורים האלה, שבתוך הסיפור הזה הוא בעצם נותן לנו אינפורמציה על בסיס צבאי בתוך איראן, כן? ואיך זה עובד? הוא נותן לנו... אנחנו החלטנו לפני שהוא יצא למשימה שכל עוד 50 נחשבת. מה הפירוש? מתחילת הסיפור. היום קמתי בשבע, ירדתי למטה, הלכתי שעה ברגל, כואב לי הגב, לא משנה מה. מהאות הראשונה מתחילים לספור 50 אותיות. ואז שמגיעים לאות ה-50 מקיפים אותה בעיגול. ואז סופרים שוב 50. זאת אומרת מגיעים לאות ה-100 בכל החיבור הזה שהוא כתב, מקיפים אותה בעיגול. ממשיכים לספור, עוד 150, 200, 250, 300, 350, 400, עד סוף הסיפור שהוא כתב לנו, אנחנו היחידים שיודעים מה לחפש. אם האיראנים יחפשו במכתב הזה, זה נראה מכתב רגיל לכל דבר, הוא מספר מה קרה לו, הוא לא מרגיש טוב, אין שום סכנה. הם לעולם לא ידעו שבתוך המכתב הזה יש אינפורמציה מדויקת, כמה טילים יש ומה המרחק מהבסיס הזה לזה, והכל מוצפן שם בדילוגי אותיות שווים. כל זה טוב ויפה שהמרגל מוסר אינפורמציה על העבר, מה שהוא כבר גילה, מה שכבר יש. אז הוא יודע מה הוא רואה, אז הוא מצפין את זה בתוך המכתב. האם אפשר שהמרגל הזה יכתוב בתוך המכתב מה יהיה עוד 200 שנה באיראן? הוא יכול לכתוב מה יהיה בעוד 200 שנה, דברים שאין אותם בכלל עכשיו, אין עליהם שום רמז אפילו. האם הוא יכול להצפין לנו כרגע בתוך המכתב שבעוד 200 שנה יהיה נשיא בשם כך וכך, והוא ייראה כך וכך, והוא יגור במקום כך וכך, ויבנו בסיס במקום כך וכך? הרי ברור לכולנו שאותו אחד לא יכול לתת לנו אינפורמציה על מה יהיה בעוד 200-300 שנה, כן? כשאנחנו מתבוננים בתורה, לא רק שאנחנו מוצאים דילוגי אותיות כמעט בלי סוף, בכל עמוד ועמוד, בנושאים שונים, שמות של מנהיגים שונים, מאורעות שקרו בהיסטוריה, לא רק שאנחנו מוצאים את זה, אנחנו מוצאים שהתורה בעצם ידעה כל פרט ופרט לימינו אנו. זאת אומרת, אם אנחנו מסתכלים בימינו על מאורעות כמו מגדלי התאומים, והפיצוץ שהיה במלון פארק שהרגו שם 20 וכמה חבר'ה בליל הסדר וכל מיני דברים שלכאורה איך ייתכן שזה יהיה מופיע בתוך התורה בהצפנה לפני 3,320 שנה? אף אדם הרי לא יכול היה לדעת שיהיה בעוד 3,000 שנה פיצוץ במלון פארק. אף אדם לא יכול היה לדעת שיהיה פיגוע במגדלי התאומים, כן? אף אחד לא ידע שתהיה מחלה בשם איידס, ואף אחד לא ידע שיהיה ראש ממשלה שקוראים לו רבין, ומי שירצח אותו זה אמיר, ולשים אותם באותו עמוד עם אותו צופן, עם רש משותפת. הרש של רבין היא בעצם הרש של אמיר. זה אותם רש, זה מצטלבות. יש רק רש אחת שהיא משותפת לשני השמות. זאת אומרת, הצפנות מדהימות,
שכל אדם ולו הטיפש ביותר שיכול להימצא עלי אדמות, אחרי 5-10 דקות שהוא מבין את השיטה, הוא מבין מיד שאת הספר הזה לעולם אין שום צל של ספק, אפילו קלוש שבקלושים, לעולם לא יכול היה לכתוב את הספר הזה אדם בשר ודם. לא רק אדם אחד, גם 5,000 האנשים הכי חכמים שהיו אוספים, עם איזה ציוד שאתה רק רוצה, אף אחד לא יכול לחזות מה יהיה עוד שבוע. ולכן, אחרי שמבינים שהספר הזה מלא בצפנים, מגיעים למסקנה חד משמעית, שאך ורק בורא העולם כתב את הספר הזה. מכאן ועד למשימה העיקרית, הדרך קצרה מאוד. ברגע שיהודי, במיוחד בימינו, שיש לו כל כך הרבה ספקות, אני מדבר בעיקר על החילונים, שרובם, הסיבה היחידה שהם חילוניים, אם אפשר לכבות את הטלפונים, בבקשה, פליז. זה הורס את כל הסרט ואת כל ההקלטה. אז אם אדם היום בימינו, שהוא לא שומר מצוות, מחלל שבת, לא מניח תפילין, לא מתפלל, לא אוכל חמץ בפסח, עושה עבירות וכו' וכו'. רוב האנשים האלה שעושים את העבירות, אני ממש לא חושד בהם שהם עושים את זה מרוע לב או מכפיות טובה כלפי הבורא. רובם ככולם, אחוז נכבד מהם, עושים את זה מבורות. לא שהם אנשים טיפשים, יכול להיות שהם פרופסורים באוניברסיטה או מדענים אפילו, כן? בורות לא פירושו טיפשות, זה בורות בנושא מסוים שנקרא יהדות. הוא יכול להיות פיזיקאי, דוקטור, מתמטיקאי, איש עסקים וכולי, אבל הוא בכל זאת בענייני יהדות מעולם לא קרא את התורה, מעולם לא הלך לישיבה, לא למד גמרא, לא למד שולחן ערוך, הוא לא יודע מה זה חז"ל. הוא יודע קצת מפה שהוא שמע בעיתון, קצת מהטלוויזיה, קצת מהתיאטרון בובות, מה שמילאו אותו ב-20-30 שנה האחרונות, יש לו כמה פירורים של אינפורמציה, ועל סמך זה הוא מסיק מסקנות. אבל עכשיו שאדם, הרי כולכם חייבים להסכים איתי בדבר אחד, שאדם יודע שהספר שהוא מחזיק ביד לא יכול היה לעולם להיכתב על ידי האדם בשר ודם, אלא אך ורק זה שברא את העולם, ואחר כך הוא מדפדף בדפים והוא רואה שכתוב שם פסוקים מפורשים שמדברים אליו. פירוש לעם ישראל, לעם היהודי, למשל אני אתן לכם דוגמה, בנים אתם להשם אלוקיכם, פסוק מאוד מזעזע, ממש מרגש, בנים אתם להשם אלוקיכם, בכם בחרתי מכל העמים להיות לי לעם, לא תלכו בחוקות הגויים אשר אנוכי משלח מפניכם. על איזה גויים מדובר? בזמן שבני ישראל נכנסו לארץ, ישבו שם 7 אימפריות. הכנעני, החיווי, הפריזי, היבוסי, הגרגשי. כל העמים האלו היו משהו כמו בקנה מידה של היום, כמו רוסיה, יפן, סין, ארצות הברית, כן, וכו'. מדינות עם צבא כבד שישבו בארץ ישראל, שאז הייתה נקראת ארץ כנען. והתורה אמרה לנו כבר מראש, לפני שנכנסנו לארץ, שהקדוש ברוך הוא יגרש את העמים האלה מהארץ ויוריש לנו את הארץ על מגש. השם ילחם לכם ואתם תחרישון. ורואים באמת שמיליונים של יהודים בלי צבא, לא מאומנים, הם רק יצאו ממצרים, נכנסו לארץ. ההיסטוריה מראה שהגויים האלה נזרקו מהארץ על ידי הבורא. באותה מידה, כמו שנכנסנו לארץ, כתוב בתורה, כי לא תימכר הארץ לצמיתות. הארץ היא לא שלכם לנצח. ככה כתוב, כי לא תימכר הארץ לצמיתות, כי לי הארץ, אני הבעל הבית. ורש"י שם כותב, ברצונה נתן אותה לנו, ברצונה לקחה מאיתנו. זאת אומרת, כל העניין הזה של הזכות לשבת בארץ ישראל, לפי מה שכתוב מפורש בתורה, תלוי בהתנהגות ובמעשים של כל יהודי ויהודי ועם ישראל כיחידה אחת. ואז מתחילים לעיין בתורה ורואים שהתורה מלאה בנבואות. המון המון אינפורמציה מה יהיה עוד 1,000 שנה, מה יהיה עוד 500 שנה, מה יהיה עוד 2,000 שנה, מה יהיה עוד 3,000 שנה. דברים מדהימים. ככל שמעמיקים בתורה יותר ויותר, כמובן שאין שום צל של ספק שאת הדבר הזה אדם בשר ודם לא יכול היה לכתוב.
ואז המון מתוך אותם שלא שומרים מצוות מתחילים להתבונן ולהסתכל על החיים אחרת לגמרי. למשל, אדם חולה, מיד עכשיו השתנתה לו כל התפיסת חיים לגבי המחלה שלו. לדוגמה, עד עכשיו הוא חשב שהוא ביש מזל מסכן, קיבל סרטן, הוא בן 50, 40, לא יודע כמה, ובד לק, הגורל הפיל את זה עליי. מזל, כמו רולטה רוסית, מסובבים, יצא שבע, אני מספר שבע, אכלתי אותה. ועוד פעם מסובבים, יצא מספר 70, אז גם 70 הלך. ואלה שבאמצע ניצלו, כמו ברולטה רוסית, זה קיבל כדור, זה לא. פתאום הוא מבין שאין גרגיר בעולם שנופל, או עלה שנופל מהעץ, בלי השגחה של אותו בורא, כמו שהתורה מעידה. ואם הוא קיבל את המחלה, זה בטוח מגיע לו. ואם הוא מפשפש בחיים שלו ורואה שהוא לא עשה שום דבר שזה אמור להגיע לו, ייתכן שזה על החיים הקודמים שלו, כי התורה גם אומרת שיש גלגולי נשמות, והנשמה הייתה פה בכמה גופים כבר, ועכשיו זה רק המשך, זה עוד תחנה במסע ארוך. ופתאום הוא רואה שלהניח תפילין זה לא איזה מנהג שאם בא לך אתה שם, ואם לא, לא נורא. לא נורא, מה הביג דיל, אני לא שם תפילין. פתאום הוא מבין שלא לשים תפילין זה פשע עצום, ולחלל שבת זה דבר נורא. עד עכשיו זה היה נראה בשבילו יום מנוחה, הוא עובד קשה, נו אז שבת נועד בשביל לישון, לנוח. פתאום הוא מבין שזה בכלל לא שייך למנוחה פיזית, זה בכלל יום רוחני, זה יום קדוש, וכן על זה הדרך. הוא פתאום מבין מה החשיבות של אוכל כשר, שאדם שמיוצר בתוך, אדם שמיוצר בתוך הגוף הולך אל המוח. והמוח זה המשכן של הנשמה האלוקית, הנשמה הנצחית שיש בכל יהודי ויהודי. והאדם הזה, אם הוא מיוצר לפי חוקי הבורא, אז הנשמה הזאת מקבלת את הדלק שמתאים לה, כמו מכונית שמקבלת את הדלק המתאים, היא נוסעה טוב. אם אתה מכניס לה דלק מסוקים או דלק מטוסים, כן? אז המכונית מקרטעת, או שנוסעת יותר מדי טוב, אבל אחרי שבוע המנוע הלך. יש הרבה דוגמאות בתורה. התורה מבטיחה דבר אחד, וזה, בדבר הזה חייבים תמיד לזכור, ותכף אני אתחיל להיכנס לתוך השקופיות, הדבר הכי חשוב שהתורה אומרת, כי מנסה השם אתכם. כל תכלית הבריאה, כל תכלית בריאת העולם, כל תכלית החיים, זה ניסיון אחד ארוך ומתמשך. זה ניסיון שמורכב מהרבה ניסיונות, ואלה פסוקים מפורשים. כל מה שצריך אחרי שקוראים את התורה, פשוט להגיע למסקנה על ידי חקירה שכלית שאת התורה אדם לא יכול היה לכתוב. אחרי שרואים בוודאי שהתורה לא יכולה הייתה להיות, להיכתב על ידי אדם, אז מתחילים לקרוא בתורה, אני השם אלוקיכם, אני נתתי לכם את התורה, כל עם ישראל שמע אותי מדבר עם משה, אני הוצאתי אתכם מארץ מצרים, אני פתחתי לכם את הים והעברתי אתכם והטבעתי את המצרים, אני הוא זה שהבאתי לכם לחם מן השמיים, אני הוא זה שנלחמתי לכם את כל המלחמות, אני הוא זה שהענשתי אתכם, אני הוא זה שנתתי לכם כל מיני מפלות וזה, וכל דבר ודבר והסיבה שלו. ואז ממשיכים לעיין בתורה ורואים שגם השואה הנוראה שעברה עלינו לפני 60 שנה, השואה מתוארת בפרטי פרטים בספר הזה. ואז שמתחילים להתבונן בפרשה שכתוב על משה רבנו, אינך שוכב עם אבותיך וקם העם הזה וזנה, זאת אומרת אחרי שאתה הולך לעולמך יבוא יום והעם הזה יבגוד בי ולא יקיים את הברית שקראתנו בהר סיני, וילך אחרי אלוהים אחרים ויתנהג כמו הגויים וילך בחוקות הגויים, ומה יקרה ביום ההוא? הם יגידו על כי אין אלוקים בקרבנו, אין, איפה השם? איפה? לא רואים אותו, קשה לראות את הקדוש ברוך הוא בעולם. ואז יתחילו להידרדר ביהדות שלהם, יראו כמו גויים, יקראו לעצמם בשמות של גויים, יחללו שבת וכולי, מה שקרה באירופה לפני השואה, כל זה כתוב שם. ומה המסקנה בסוף? כתוב מפורש, השמד השמיד, אני אשמיד את העם הזה, הגויים ירדפו אחריו וישמידו אותם, ככה כתוב, אסתר אסתיר פניי מהם, על כי אומרו אין אלוקים בקרבנו. על זה שהעיזו להגיד שאני לא קיים ולא שומר, על זה ישלמו מחיר כבד, וראינו איזה מחיר שילמנו. זאת אומרת, כל הדברים האלו שגורמים לנו לשאול אלפי שאלות,
הכל בעצם מופיע בתורה. אם ככה, כל השאלות שלנו נובעות אך ורק מסיבה אחת, מבורות. אין שום סיבה אחרת. אדם שקשה לו על השואה, הוא פשוט בור בתורה, הוא אף פעם לא למד את התורה. אם הוא היה לומד את התורה, הוא היה רואה שהשואה מתוארת בפרטי פרטים. ואם היה לכם ספק, אולי התורה דיברה על טרגדיה אחרת, לאו דווקא על השואה בגרמניה, שנכניס את המילים שואה ומילים שקשורות בשואה בתוך הפרק הזה, המחשב ימצא לנו את המילה השואה בדיוק במקום הזה שכתוב אסתר אסתיר פני מהם, ותכף אנחנו נראה את השקף הזה. זאת אומרת, אני מאמין שאם יש כאן מישהו, אני בטוח, שאם יש כאן מישהו שעד לרגע זה היה לו ספק אם התורה היא מבורא עולם או לא, ועוד שעה הספק הזה ייעלם כלא היה. שאלה מה הלאה? אותי מה שמעניין, ההוכחות זה פשוט, נראה את זה וכולם כבר יראו בעצמם. השאלה זה לא זו, השאלה מה הלאה. נו בסדר, הוכיחו לך שהתורה זה לא סתם ספר, זה לא הרבנים החליט יום אחד לתת ספר הוראות לחבר'ה, שיהיה עולם קצת יותר יפה. השאלה מה הלאה, קיבלת ספר מהבורא והוא מדבר אליך ואליך ואליה ואל כל העולם, כל העולם. אז השאלה מה אתה הולך לעשות עם זה? אתה הולך לחזור לשגרה ובעוד יומיים לחזור ולחלל שבת? ולהתעלם מהתפילין שלך שכבר 70 שנה בארון, או שאתה הולך סוף סוף להתעורר ולהגיד, אתה יודע מה, אולי הגיע הזמן להתחיל לבוא פה כל ערב וללמוד שעה תורה ולאט לאט להיכנס לתלם. זה השאלה, זה כבר עניין של בחירה, אני זה כבר לא יכול לשלוט, זה כל אדם ואדם והבחירה שלו. אני רק מקווה שיהיה לכם מספיק אינטליגנציה ושכל את מה שאתם לומדים ליישם למעשים, כי אם לא זה לא שווה כלום. טוב, הדוגמה הראשונה, לפני שאנחנו מראים בדיוק את השקפים, צריך להבין דבר אחד על היהדות. תודה. צריך להבין דבר אחד. כל דבר ביהדות יש לו ארבעה רבדים. מה שאנחנו קוראים פרדס. פשט, רמז, דרש וסוד. פרדס. מה זה הפרדס הזה? שקוראים את התורה, יש דרך להבין אותה לפי הפשט. מה זה פשט? הסיפור הפשוט. אברהם הכיר את שרה, התחתנו, באיזה יום נולד להם בן, וכו' וכו'. אחר כך, יש רמזים בתוך התורה. גימטריות, ערך מספרי של מילים מסוימות, כמה פעמים שם השם מופיע בפרשה, כמה פעמים אברהם מופיע בפרשה, כמה פעמים אבי מלך מופיע בפרשה. למשל, יש מוטיב מאוד מעניין בתוך התורה. כל פרשה לוקחים את השם העיקרי בה, שם המספרי. למשל, מדברים על אברהם ואבי מלך, אז אברהם ואבי מלך מופיעים בתורה במספר של כפולות של 7. 35, 42, 70, 7, 21, בכפולות של 7. רואים שהכל מתוכנן בצורה מתמטית. יש לי הרצאה שלמה רק על המספר הזה 7, כמה פעמים הוא מופיע בתורה בהצפנה, ברמזים, לא קודים, מילים שמופיעות מספר מסוים בתוך התורה, ורואים שזה היה מתוכנן. זה לא יכול להיות מקרי. לאורך כל התורה, כל הנושא של כל פרשה ופרשה מופיע בכפולות של 7. זה נקרא רמז. יש כזה דבר שנקרא דרש. מה זה דרש? מה שנקרא סודות מחדר ההלבשה, סודות מאחורי הקלעים. מה הפירוש? אתן לכם דוגמה אחת שתבינו. בתורה, כמובן היא מופיעה בצורה מקוצרת. התורה לא כותבת את כל הדו-שיח שהיה בין כל האנשים. היא רק כותבת שניים, שלושה משפטים עיקריים, מה באמת היה. ואם אתה סקרן לדעת את כל השיחה מאלף ותף, עבור זה יש מדרשים. המדרש מסביר לך סודות שהם לא כל כך קריטיים להבנת המסר. אתה רוצה ללמוד את כל הסיפור, אתה הולך למדרש. אתן לכם דוגמה אחת. כתוב בתורה, ויאמר השם אל אברהם, כן? קח נא את בנך, את יחידך, אשר אהבת את יצחק, ולך לך אל ארץ המוריה, ועלהו שם לעולה על אחת הערים אשר אומר אליך. והציווי שהבורא אומר לו, קח נא, בבקשה, אתה לא חייב, אבל אעריך זאת מאוד אם תיקח אותו, את בנך, יחידך, אשר אהבת את יצחק. עכשיו, יש כלל ברזל בתורה. אף פעם לא תמצא מילה מיותרת בתורה. אין סתם מטאפורה, מילה נרדפת,
סתם איזה מילה כדי לעשות את הפסוק קצת יותר ציורי, אין כזה דבר. זה אולי יש אצל ביאליק או סופרים אחרים, אבל בתורה כל מילה יש לה משמעות חזקה ועמוקה מאוד. לא כל מילה, כל אות. אם יש וו ואפשר היה להסתדר בפסוק בלי הוו הזאת, כשתבוא לתורה שבעל פה תראה שמהוו הזאת לומדים הרבה הלכות. ניתן לכם דוגמה, כבד את אביך ואת אמך. מה צריך את זה? זה מילים מיותרות בתורה. היה קודם כל היה יכול להיות כתוב כבד את הוריך, לא צריך להיות כבד את אביך ואת אמך. אבל רצו להדגיש לך שאביך בא קודם, לכן היו חייבים לכתוב אביך ואת אמך. אז למה צריך ואת? היה כתוב כבד את אביך ואמך. מה זה ואת? שבאים לתורה שבעל פה רואים את הסוד. מה הסוד? לרבות, העת הזה יש לו כלל, הוא בא לרבות משהו, לכלול בתוכו עוד דין. מהו? לרבות את אחיך הבכור. שאחיך הבכור הוא קודם לשאר האחים והאחיות שלך, כן? אז זה דוגמה למילה שנראית מיותרת בפסוק, אבל אין לה, ודאי שהיא לא מיותרת. ניתן עוד דוגמה. למשל כתוב בתורה שלוש פעמים, לא תבשל גדי בחלב אמו. עכשיו התורה היא בכוונה כתובה בצורה שהיא מבלבלת. אי אפשר להבין מילה אחת בתורה שבכתב ללא התורה שבעל פה. אי אפשר פשוט. וזה בכוונה נעשה ככה על ידי הבורא, כדי שהגויים שמיד יעתיקו את העתק, באמת שהתורה ניתנה לעם ישראל לעיני מיליוני אנשים, כל העולם רעש. כבר באותו דור כל הגויים שהיו בעולם תרגמו את התורה ל-70 שפות. עכשיו, אם כל הסודות וכל ההסברים היו פשוטים להבנה בתוך התורה שבכתב, לא היינו יודעים היום מי יהודי ומי גוי. כולם היו יכולים להיות יהודי, בלי רבנות, בלי גירות, בלי להתגייר, בלי כלום. זקן במלא לכולם, היה עושה לעצמו תפילין, מכין לעצמו מזוזה, לפי ההוראות. כיוון שעכשיו יש רק את תרי"ג מצוות כתובים בתוך הטקסט, אבל אין שום הסבר איך לקיים את המצוות, וגם את התוכן של התורה לא מבינים בלי תורה שבעל פה. אני אתן לכם דוגמה. אם היית מפרש את הפסוק לא תבשל גדי בחלב אמו פירוש מילולי, בלי לדעת את הסוד בתורה שבעל פה, מה היינו מבינים? שגדי, דווקא החיה הזאת גדי, אסור לבשל אותו עם החלב של האמא שלו. אבל פרה מותר, ציפור מותר, תרנגול מותר, כבשים מותר, כן? גדי הזה דווקא אותו אסור. אבל מה הסוד של הדבר? קודם כל, מדובר על כל בעלי החיים, כל הבהמות הם כלולים בתוכו, שאסור לבשל אותם בחלב. עכשיו, שימו לב, אין לי זמן ללמד עכשיו את כל הסוגיות, אבל אני רק רוצה את הראשי פרקים שנבין. זה כתוב שלוש פעמים בתורה, והרי אמרנו שאין מילה אחת מיותרת בתורה, אין אות אחת מיותרת בתורה, אז למה זה מופיע הציווי הזה שלוש פעמים? פעם אחת, ללמד אותך שאסור לאכול חלב עם בשר. פעם שנייה, שאם במקרה בישלת חלב עם בשר ופתאום הבנת שטעית, מה היית חושב? בזבזתי עכשיו 50 דולר, אני מקור את זה לאחמד או לקריס, לגוי, נמקור לו את זה, חבל על הכסף, נמקור לשכנים, לגויים. אומרת התורה שמי שבישל את זה עבר עבירה, שזה אסור בהנאה, חייבים לאבד את זה מהעולם, אפילו לתת את זה לכלב לאכול אסור, חייבים לאבד את זה מהעולם. והציווי השלישי, למה זה מופיע פעם שלישית? שלא רק שאסור ליהודי לאכול את זה, אסור לו לבשל את זה לעולם, אפילו בשביל גויים או בשביל בעלי חיים, אסור פשוט לבשל את זה. אז אנחנו רואים שזה מופיע שלוש פעמים, פעם איסור אכילה, פעם איסור הנאה, ופעם איסור בישול. שלושה עניינים שונים. הגוי לעולם לא היה מבין את זה, כי אין לו תורה שבעל פה. הוא אף פעם לא היה יודע, אם למשל הוא היה רוצה להתחפש ליהודי, הוא לא היה יכול בחיים לדעת הסודות האלה, כי אין להם תורה שבעל פה. התורה שבעל פה עברה בסודי סודות, מרב לתלמיד, מאב לבן. אז זה נקרא דרש. עכשיו, מה זה דרש? התחלתי להסביר. קח נא את בנך, הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, קח נא את בנך. בתורה לא כתוב את כל השיחה שהייתה ביניהם, כתוב רק ראשי פרקים. בוא נראה מה אברהם ענה לו. הוא אמר לו, קח נא את בנך. אברהם שאל אותו, איזה בן יש לי שניים? הוא התכוון, יצחק וישמעאל. אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, יחידך, אין לך שניים, יש לך רק אחד. הבא מן הגויה, קרוי בנה.
שיש לך יהודי שהתחתן עם גויה, לא עלינו, שזה אסון נוראי, אנשים רק לא מבינים מה זה, אז הילדים האלה הם לא יהודים ואין לו שום יחוס אליהם, כלום. ולכן הקדוש ברוך הוא אמר לו את זה, את יחידך, אז הוא עדיין לא הבין. אמר לו, אבל יש לי שניים, אז הוא אמר לו, את אשר אהבת, את זה שאתה אוהב. אז מה הוא אמר? אני אוהב את שניהם אותו דבר, שניהם בנים שלי. אז הקדוש ברוך הוא אמר לו את יצחק, קח נא את בנך, את יחידך, אשר אהבת את יצחק. יכל להגיד לו, קח את יצחק ונגמר, מה צריך את כל הנאום הזה, אלא המדרש מסביר מה באמת היה שם. הוא אמר לו, הוא ענה לו, הוא אמר לו, הוא ענה לו, הוא אמר לו, בסוף הוא לא מבין בעצמו אברהם, אז הקדוש ברוך הוא אמר לו את יצחק. זה דוגמה למה שנקרא דרש, דרשות. יש עוד כמה דברים, אין לי זמן עכשיו ללמד את זה, זה דברים שצריך לזה הרבה הרבה שיעורים, ללמד את התורה שבעל פה, צריך לזה שנים, לא שיעורים. יש הרבה ספרים בנושא, מי שיש לו סבלנות ללמוד את זה, זה מאוד מאוד מעניין. אבל כשמתחילים להתבונן בסודות של התורה שבעל פה, ממש נדהמים מהגדלות של התורה. אז מתחילים להבין מה זה תורה. בכלל מקבל ממדים אחרים שאדם לא חלם, כן? ואז יש כזה דבר שנקרא סוד. תורת הסוד. מה זה סוד? סוד זה מה שאנחנו קוראים קבלה. סודות של היהדות. מה זה? זה בכלל לא נועד לכל אדם. זה רק ליחידי סגולה. רק לאנשים שמגיעים לדרגות גבוהות מאוד, מרשים להתעסק בזה. צריך להיות מעל גיל 40, נשוי, אחד שכבר מיושב בחייו, יש לו ילדים, גמר את כל התורה, נביאים, כתובים, ש"ס, מדרשים, שולחן ערוך, בקי בכל התורה, אז הוא מתחיל להיכנס למה שנקרא תורת הסוד, הסודות. לכן יש באמת בודדים שיכולים להיכנס בזה. היום בימינו, נו, זה כבר שוק פרוץ. כל ארכיפרכי שבקושי יודע שתי מילים כבר רוצה ללמוד קבלה, כן? אבל יש בזה תנאים, אסור לאכול בשר, רק בשבת, מקווה כל יום, כל מיני דברים שהם עושים המקובלים, אין זמן עכשיו להרחיב. זה נקרא תורת הסוד. זוהר, קבלה, זוהר זה הבסיס של הסוד. זה פשט, רמז, דרש וסוד, פרדס. איך שאנחנו מתחילים, אני רוצה דווקא על הפסוק הזה לדבר. כשאנחנו עושים קידוש ביום שבת, מה אנחנו אומרים? יום השישי, ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, כן? הפסוק מדבר על האות שבורא עולם קראת עם עם ישראל, שזה השבת, אות אי בני וביניכם. במקרה או לא במקרה, כמובן שלא במקרה, כן? בפסוק שמדבר על היום השביעי שהוא יום קדוש, שהוא האות בין בורא עולם לעם הנצח, שזה עם ישראל, שזה הכרטיס לעולם הבא, לחיי הנצח, ומי שלא שומר את השבת מכניס את עצמו בסכנה גדולה מאוד מבחינת זה שהוא מאבד את הכרטיס הזה. כבר בפסוק הזה שאומרים אותו בקידוש ביום שישי בערב, יום השישי ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, והיכל אלוקים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, כן? מסביר את סיום הבריאה, נכנסים ליום הרוחני, ואנחנו רואים שמהיוד לשין יש את המילה ישראל מוצפנת בדילוק של שבע. יוד, שבע אותיות שין, שבע אותיות רש, שבע אותיות א', שבע אותיות למד, המילה ישראל שהיא הקלה, יש את החתן שזה הקדוש ברוך הוא, ומי קראת איתו את הברית זה עם ישראל. בתוך הפסוק הזה שמדבר על שבת, המילה ישראל מוצפנת בדילוג שווה דווקא של שבע. כי הדילוג ברוב המקרים הוא גם כן קשור מאוד לנושא. ושבע זה מספר קדוש, רואים את זה לאורך כל התורה. ואנחנו רואים ישראל בדילוג שווה. למה עם ישראל נקרא עם ישראל? למה קוראים לנו ישראל? זה ראשי תיבות של שלושת האבות וארבעת האימהות. י' זה יצחק ויעקב, ש' שרה, ר' רבקה ורחל, א' אברהם, ל' לאה. ארבע האימהות, שלושת האבות, מוצפנים במילה ישראל. ועוד המילה ישראל פירושה ישר עם האל. לא בלופר, לא גידל זקן ושם כיפה בשתי דולר והוא כזה חצי מזויף. הוא דתי רק שנוח לו,
או שהוא חי לפי האמת, או שהוא חי בשקר. והמראה החיצוני לא מראה הרבה, בדרך כלל, לא בדרך כלל, לפעמים הוא מרמה מה שהאדם נראה מבחוץ, אבל צריך להיות ישר. זה הבסיס של עם ישראל, עם האמת. ישר עם האל. לעולם יהיה אדם ירא שמיים בסתר כבגלוי. לא רק לפני אנשים, אלא גם בסתר. ודובר אמת בלבבו. שכל הזמן, לא רק במילים, גם בלב שלו יש יושר. זה נקרא ישר עם האל, לכן זה נקרא ישראל. מה עוד? שהסוד של עם ישראל, האות י' זה האות הכי קטנה ביהדות, והאות ל' זה האות הכי גדולה. שהיהודי בעולם הזה הוא קטן. הוא נרדף, הוא מושפל, כל העמים רודפים אחריו. אבל סופו היא גדולה. מתחיל בקטן וגומר בגדול. זה עם ישראל. והלמד מצביע כלפי מעלה. זאת אומרת שיהודי מסיים את חייו, הוא עולה כלפי מעלה. והלמד היא מורכבת משתי אותיות, מחף, ועל הראש של החף יש וו, שחף זה 20, וו זה 6. ביחד זה 26, שזה שם השם, יוד, היי, וו והי. האות יוד, היי, וו והי זה 26. יוד 10, היי 5, וו 6, היי 5, סך הכל 26, והלמד מראה כלפי מעלה, וגם היוד. זה סימן לאות השם. זאת אומרת, אנחנו רואים, יש במילה הזאת ישראל, כשלעצמה יש הרבה סודות, והיא מוצפנת בדילוג שווה של 7. דוגמה נוספת, יש קודים שלא צריך מחשב בשבילם. אפילו מחזיקים חומש ויכולים להוכיח לכל אדם. הנה אחד מהם. כבר בפתיחה של התורה, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, מהתף של המילה בראשית, מקיפים אותה בעיגול, סופרים 50 אותיות, מגיעים לאות וו. סופרים 50 אותיות, מקבלים את האות רש, סופרים 50 אותיות, מקבלים את האות A. אנחנו רואים שהמילה תורה מופיעה בדילוג שווה של 50 כבר בפסוק הראשון של התורה. איך שהתורה מתחילה, המילה תורה מוצפנת בדילוג שווה של 50 אותיות. עכשיו זה הזמן פה לעשות רגע טיימאוט כדי להסביר עוד דבר חשוב. בימינו העולם מלא בנוכלים, לצערנו הרב. כשהקודים התפרסמו, העולם היה בשוק, והעולם רעש, וזה החזיר באמת המון אנשים בתשובה. אחר כך באו כל השטרלטנים וכל הנוכלים למיניהם, והתחילו להביא כל מיני ראיות והמצאות מדומות שכביכול יש קודים גם בספרים אחרים. אז קודם כל צריכים להעביר את הדברים. כשפרופסור ריבס ודוקטור ויצטום פיתחו את השיטה, הם בדקו 130 ספרים, ביניהם הברית החדשה, מילון אבן שושן, מלחמה ושלום, חסמבה, כל מיני ספרים מפורסמים מאוד שהיו אז, ואף ספר לא נמצאו בו שום קודים משמעותיים. כמובן שבספר באורך של 300 אלף אותיות, בתורה יש 304,805 אותיות. 304,805 אותיות. כמעט 305 אלף אותיות. בספר בכזה אורך, תמיד יהיו כמה דילוגים בצורה מקרית, כן? כל כך הרבה אותיות, חייב שתמצא פה ושם כמה מילים. אנחנו לא מדברים על קודים שמופיעים בצורה אקראית. אני חייב שכולם פה יבינו. אם מחר יבוא אליך מישהו ויגיד לך, שטויות, יש את זה גם בספרים אחרים, אל תתלהב, אל תיתן לו להפיל אותך בפח. אני כבר מראש מכין תרופה למכה. אנחנו מדברים אך ורק על קודים שווים מינימליים. אני אסביר מה הפירוש מינימליים. כשאני מכניס למחשב שם, המחשב מתוכנת למצוא את השם הזה בדילוג שווה. איך זה עובד? למשל, אני מכניס את המילה תורה למחשב, כן? מה המחשב עשה? הוא בא, ב' זה לא תף, אז הוא לא מתייחס אליה, הוא מדלג לרש, א', שין, מגיע לתף, עוצר בתף הזאת, ומתחיל לחפש את המילה תורה בדילוג שווה. עכשיו, ייתכן שהמילה תורה תופיע בתורה בכמה דילוגים? דילוג של 50, דילוג של 500, דילוג של 1,500, דילוג של 7,221, בדילוגים שווים.
אני ביקשתי מהמחשב, אל תפלוט לי את כל הדילוגים. כמה שהדילוג יותר גדול, זה מראה שזה יותר אקראי. תמצא לי רק את הדילוג הכי קטן שמצאת. זאת אומרת, אם מצאת 4 אפשרויות, תן לי רק את הקטן ביותר. למה אני רוצה את הדילוג הקטן? ככל שהדילוג הוא יותר קטן, אפשר להראות אותו על עמוד אחד בתורה. הוא לא מסתרע על הרבה עמודים. אם הדילוג הוא של דילוג של 10,000 אותיות, זה מתחיל בבראשית, נגמר בספר דברים. עד שזה מגיע לסוף התורה, כן? כל 10,000 אותיות או כל 20,000 אותיות, זה כבר לא כל כך דילוג משמעותי. אנחנו מעוניינים בדילוג שווה מינימלי. למה? כיוון שאתה מכניס דילוג שווה מינימלי, אז אתה רואה שהספר היחיד בעולם, בהיסטוריה, שיש בו הרבה קודים שמתייחסים לאותו נושא, באותו פרק. ואין את זה באף ספר אחר. זה שמוצאים פה ושם איזה מילה שמסתרת על כך וכך פרקים, זה לא שום דבר, זה יכול להיות בצורה מקרית. אבל כשאנחנו מכניסים מילים מסוימות, תכף אני אראה לכם דוגמה למה אני מתכוון, והמחשב מוצא את כל המילים באותו עמוד שקשורים לאותו נושא, כמה שיש יותר מילים באותו עמוד מוצפנות, הסיכוי שהדבר הזה יהיה בצורה מקרית הולך וקטן. למען האמת, בשביל שיהיו 3 מילים ממוצעות שקשורות לאותו נושא, באותו עמוד, בדילוג שווה, זה סיכוי של 1 ל-680 מיליון. זאת אומרת, אתה לוקח 680 מיליון באורך של התורה, 680 מיליון ספרים, לא יודע אם יש כזה דבר בכל ההיסטוריה, כן? 680 מיליון ספרים, ואז אתה תכניס בכל הספרים, באחד מהם יהיה בצורה מקרית 3 מילים, בדילוג שווה שקשורות לאותו נושא. אבל אם כבר תבקש מילה רביעית, זה אחד לאין סוף. לא תמצא את זה לעולם, אין סיכוי. מבחינה סטטיסטית, כל זה אחרי מחקרים של שנים, זה לא יום יומיים עד שהם פיתחו את זה. ואני תכף אראה לכם דוגמה על ט"ו בשבט, בערך 30-40 מילים שקשורות לט"ו בשבט באותו עמוד בתורה, כולם מוצפנות בדילוג שווה. שזה אין סיכוי שיקרה כזה דבר, אפילו בצורה הכי מקרית שבעולם. ולכן לא לטעות, אם בא אליך מישהו ואומר מצאו את זה גם בספר כך וכך וכך, אל תתפעל ממנו. וגם מה שהנוצרים מנסים לעשות כל מיני טריקים ולהגיד שיש גם אינפורמציה בברית החדשה, זה שקר. אין שם קוד שווה מינימלי. הם תופסים כל קוד שנמצא בצורה אקראית ומנסים להגיד שיש את זה. ולכן לא לשכוח את המילה מינימלי, זה המפתח להבנת כל העניין. אוקיי, בואו נחזור רגע לעניין. אז הנה יש לנו את המילה תורה כבר בפתיחה של התורה. כשעוברים לספר שמות, אנחנו רואים דבר מאוד יפה בספר שמות. ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה. כך מתחיל הספר השני מתוך 5 חומשי תורה, ספר שמות. ואלה שמות, מהתף של שמות, סופרים 50 אותיות, מקבלים וו. סופרים 50 אותיות, מקבלים רש. סופרים 50 אותיות, מקבלים אי. שוב, המילה תורה בפתיחה של הספר השני של התורה, ספר שמות, מופיעה שוב בדילוג שווה של 50. הייתכן שזה יכול להיות בצורה מקרית, כמו שאתם רואים, הסיכוי לכך הוא קטן מאוד. מה פתאום שיהיה מוצפן התורה בצורה מקרית? אם אדם סתם כתב ספר, פתאום אתה מוצא שם דילוגים שווים. עכשיו, צריכים להבין, אם היה בין התף לוו 50, בין הוו לרש 50, בין הרש לאי 51. המחשב לא היה מוצא את זה. המחשב מתוכנת למצוא רק דילוגים שווים. אם זה כמעט מדהים, זה כלום. מספיק שעות אחת היא לא נופלת על אותו דילוג, המחשב לא ימצא את זה. בואו נעבור הלאה. הנה אנחנו עוברים לספר ויקרא. ספר ויקרא, שזה הספר האמצעי מתוך 5, שהוא כביכול הציר האמצעי, שם אנחנו רואים דילוג אחר. איזה דילוג? האות יוד, היי, וו והי. יוד, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, הנה, שם השם. 7, שם השם. 7, שם השם, יוד, קי, וו, קי, זה שם של הקדוש ברוך הוא, בדילוג שווה בספר ויקרא. איך שמתחיל ספר ויקרא, אתם רואים, ויקרא אל משה וידבר, כבר בפתיחה של ספר ויקרא, במקום תורה, שמו של בורא העולם.
ככה הוא מופיע. הסיבה שקוראים לו בשם הזה הוא בגלל שבשם הזה יש את שלושת הזמנים ללמדנו שבורא העולם לא תלוי בזמן. אינו תלוי בזמן, אלא הוא מעל הזמן. ולכן בשם שלו יש היה, הווה ויהיה. שלושת הזמנים מופיעים בשם הזה. ואז אנחנו עוברים לספר במדבר. ומה אנחנו מוצאים בספר במדבר? תכף נראה. הנה ספר במדבר. וידבר השם אל משה במדבר סיני מארץ מצרים. שוב פעם יש לנו את המילה תורה, רק שהפעם זה ברברס, תף 50 אותיות, כן? תכף נראה, הנה. תף 50 אותיות רש, 50 אותיות, סליחה, 50 אותיות וב, 50 אותיות רש, 50 אותיות ה, והפעם התורה מופיעה ברברס. זאת אומרת, מהסוף להתחלה, תכף נראה מה זה נותן לנו, אותו דבר בספר דברים, גם כן ברברס, אנחנו רואים את המילה תורה מהתף הזאת כאן, כאן בגלל שהמסך הוא קצת אדום, אז לא רואים את זה ברור, יש לנו תף, וו, רש והי, תורה בדילוג שווה של 50, רק ברברס. והנה המסקנה של כל חמישה חומשי תורה. יש לנו פאזל, מנורה, שמתחיל ספר בראשית, תורה בדילוג של 50 מימין לשמאל, לכיוון האמצע, מימין לכיוון האמצע. יש לנו שמות, עוד פעם, מימין לשמאל. באמצע את שם בורא העולם, שהוא הבסיס של הכל, שזה הציר, האמצע. ובמדבר ודברים יש לנו תורה בדילוג של 50, רק משמאל לימין. אז ככה זה, יש לנו מנורה של חמישה קנים, השניים הימניים הולכים כלפי האמצע, השניים השמאלים הולכים כלפי האמצע, ומה זה באמצע? מי נתן את התורה? י' כ' ו' כ', זה שם השם, וזה דרך אגב התשובה לכל אותם אלה שרצו לטעון שהתורה נכתבה על ידי כמה כותבים. והרי ברור שאף כותב לא היה יכול לדעת שאלה שקדמו לו הצפינו בפנים כאלה קודים, אנחנו רק גילינו את זה פחות מ-20 שנה בעזרת המחשב, לא ידענו לחפש את זה לפני. אבל זה שנאמר, אלה שטוענים שבא מישהו אחר אחרי כך וכך מאות שנים והוסיף עוד קטעים לתורה, לעולם הוא לא יכול היה להשלים את הפאזל הזה, כי הסוד הזה היה כמוס עד לפני פחות מ-20 שנה, וזו הוכחה שזה שכתב את התורה כתב אותה מההתחלה עד הסוף אותו מקור, כן? בואו נראה דוגמה לקוד שגילה הרב וייסמנדל לפני בערך 70 שנה, לפני שהיה מחשבים בעולם, זה על ידי זיכרון פוטוגרפי. כמו שאמרתי לכם, אנחנו לפנינו קטע מספר שמות פרשת בו, ויאמר השם אל משה לא ישמע אליכם פרעה למען רבות מופתי בארץ מצרים. הרב וייסמנדל ראה שכתוב כאן רבות מופתי בארץ מצרים, ראשי תיבות רמב״ם, רש מם בית מם. אף מקום בכל התורה אין ארבע מילים שנותנות רש מם בית מם בסדר הזה, רק כאן. בעקבות זה הוא התחיל לחטט בעמוד הזה והוא ראה שכתוב משה, לרמב״ם כתוב קראו משה, הוא חי במצרים, יש גם את המילה מצרים, הוא היה הרופא של הלב של מלך מצרים, יש כאן לב פרעה, עוד רמז. ואז הרב וייסמנדל התחיל לחטט, ובואו תראו מה הוא מצא. אמרתי שהרמב״ם כתב ספר שנקרא משנה תורה, ואם אנחנו לוקחים מהמם הזאת 50 אותיות מקבלים שין, 50 אותיות מקבלים נון, 50 אותיות מקבלים ה', משנה בדילוג שווה של 50. כאן למטה יש לנו את המילה תורה, תף, 50 אותיות, ו, 50 אותיות, רש, 50 אותיות, ה, זאת אומרת יש לנו משנה, יש לנו תורה, שניהם בדילוג של 50, אלא שבין המשנה לבין התורה יש דילוג הרבה יותר גדול. מה הוא? תאמינו או לא, קשה להאמין, אבל זו עובדה, 613 אותיות. בואו רגע נסכם. 2400 שנה לפני שהרמב״ם בכלל נולד, אף אחד לא יכל לחלום שעוד 2400 שנה יהיה איזה מישהו בשם משה שיגור במצרים, והוא יהיה רופא של לב מלך מצרים, והכינוי שלו יהיה רמב״ם, שיכתוב ספר שנקרא משנה
תורה שידבר על 613 חלקים, 613 מצוות. ולמה יש 613 מצוות בתורה? כי גוף האדם מורכב מ-613 חלקים. 248 מצוות עשה, 248 איברים, רמ"ח איברים. יש גם רמ"ח מצוות בתורה. יש שס"ה גידים, 365 גידים, ויש 365 איסורים בתורה. כנגד כל גיד בגוף האדם יש איסור. כנגד כל איבר בגוף האדם יש חיוב. וככה כתוב בקבלה, כשהנשמה יוצאת מהגוף, הנשמה מולבשת בשני חליפות. חליפה אחת כולנו רואים, זה הגוף. זה הקליפה של הגוף, זהו. אתה רואה של הנשמה, הנשמה היא בפנים, זה הגוף החומרי. כל מה שמחיה את הגוף הזה ומחזיק אותו ביחד, כל המולקולות שלו, כל החמצן, המימן, הברזל, המלח, המינרלים שיש בגוף, מה שמדביק אותם ומחיה אותם ומזיז את כל הגוף, זה הנשמה האלוקית שהיא האנרגיה הפנימית, שהיא נצחית, היא לעולם לא מתה. ברגע שהיא נשלפת מהגוף, הגוף נופל, אין לו חיות, אין לו קיום, אין לו רגשות, אתה יכול לשרוף אותו עם סיגריה, שום דבר. אין שם זיכרון, אי אפשר לשלוף משם את המידע. סך הכל מעטפה. עד עכשיו היהלום היה בתוך המעטפה, הוצאת את היהלום, המעטפה לא שווה גרוש. אבל לא הרבה יודעים שהגוף, הנשמה הזאת, היא נמצאת בעוד לבוש. יש עוד לבוש בתוך הנשמה, והלבוש הזה הוא חצי רוחני כזה, חצי פיזי. ושהנשמה הזאת עולה לשמיים, את הלבוש האמצעי הזה, שהוא לא גוף ולא נשמה, הוא משהו כזה באמצע, לפי איך שהזוהר מסביר, והארי והמקובלים, הלבוש הזה יש לו בדיוק את אותה צורה של הגוף. רק אין בו ממשיות, אין בו חומר. כשאתה מנסה לתפוס אותו, אתה לא רואה כלום. אבל הוא מלביש את הנשמה, ובעיניים רוחניות שמגיעים לשמיים, נשמה רואה נשמה, והוא נראה בדיוק כמו שהיה בעולם הזה. רק אין בו חומר. מה נותן לו את הצורה? עיניים כחולות, שיער בהיר וכו', אף, אוזניים. הצורה בדיוק כמו שהוא נראה בעולם הזה, זה הלבוש הזה, שהוא הלבוש ביניים. שהוא נמצא בתוך הגוף כרגע, הוא מקיף את הנשמה, זאת אומרת לנשמה יש שני כיסויים, חולצה וג'קט. כשמתים הג'קט הולך לקבר, והתולעים אוכלים אותו. אבל הנשמה עדיין לבושה בחולצה, והחולצה הזאת זה לבוש רוחני שעולה איתה לשמיים. דרך אגב, בעלי החיים, העין שלהם יכולה לראות את הלבוש הזה. והרבה פעמים אתה רואה בחדר, הכלב פתאום קופץ או החתול, אתה מסתכל ואתה לא רואה כלום, והכלב רועד והוא מסתכל ככה בבואה באוויר, הוא רואה דמויות רוחניות שהעין של האדם, הבורא תכנן שהאדם לא יוכל לראות את הדברים האלה, כי אחר כך הוא ישתגע מרוב פחד, וכל המצוות שלו יהיו רק מפחד. לא בגלל שזו הבחירה וזה מה שהוא רצה לעשות למען השם, אלא כמובן שאחרי שהוא רואה כאלה דברים, אז הוא מבין. אז כבר אין בחירה, כן? אז הזוהר דרך אגב אומר את זה, שאם אדם היה רגע אחד רואה מה הולך מסביבו באוויר, ברגע אחד הוא היה משתגע. הוא לא היה יכול להקל את מה שיש מסביבנו. כן, אז בואו נמשיך הלאה. הנה דוגמה על ט"ו בשבט. בואו נראה כמה מילים שקשורות בט"ו בשבט מופיעות בעמוד אחד בתורה. אבל רגע, צריכים להזכיר משהו חשוב. בדרך כלל, כמעט תמיד, אולי תמיד, תמיד תמיד, אבל אם לא תמיד, אז כמעט תמיד, הקודים שמוצאים קשורים לתוכן של הפרק. למשל, שרוצים למצוא את המילה AIDS, איפה סביר שהמילה AIDS תימצא בכל התורה? בפרק שמדבר על סדום ועמורה. מה האנשים היו שם? כמו האנשים של סן פרנסיסקו, כן? סן פרנסיסקו לא התחיל מהיום, זה כבר היה בתקופת סדום ועמורה. אז דווקא בפרק הזה שמדבר על אותם אנשים וכל הסטיות שלהם, המילה הזאת מופיעה דווקא במקום של האנשים שמקבלים את זה הכי הרבה. בפרק שמדבר על סדום ועמורה. לדוגמה, כשמדברים על השואה, שחיפשנו את המילה השואה, איפה המחשב מצא את זה? בפרק שמתאר שואה, לא עלינו, לעם ישראל. כשאנחנו מכניסים מילים שקשורות לט"ו בשבט, תאנה, תמר, חיטה, כל המילים שקשורות בחקלאות ובטבע, איפה סביר שהמחשב ימצא את המילים האלה?
איפה? בפרק שמדבר על גן. איזה פרק מדבר? והייתה השם גן בעדן, כן? בבריאת האדם, ונתן לו עצים לטפל בהם. אז בואו נראה כמה דברים מאוד מעניינים. כך מתחילה התורה, כן? חסר לנו את ההתחלה פה, אז אני אגיד לכם את ההתחלה בעל פה, בעל פה. אחרי בראשית וכל זה כתוב, ויצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים, ניפח לו בתוך הנחירה עם נשמה אלוקית, אנרגיה אלוקית נצחית, והיא האדם לנפש חיה. האדם התחיל לזוז, התחיל לדבר, רוח מעמל אלה. התורה שבעל פה מסבירה מה זה הנשמה הזאת. נשמה דומה מאוד לנשימה. כל אשר נשמה באפו, כל עוד האדם מסוגל לנשום, הוא חי. והנשמה הזאת היא, שהיא אלוקית, שהבורא נפח אותה בתוך אפו של האדם, מסבירה התורה שבעל פה מה זה הנשמה הזאת, רוח ממללה. לשון חז"ל זה היה ארמית, כי חיו בבבל. רוח ממללה, רוח שממלמלת, מדברת, שיש לה את כוח הדיבור. ומאיפה הוא נפח הבורא את הנשמה הזאת? מן דנפח, מדלה כנפח, זה שנפח, מתוך עצמו נפח. ולכן כל יהודי ויהודי יש בתוכו חלק אלוה ממעל, והחלק הזה זה הנשמה. והתורה מסבירה דבר מאוד מאוד מעניין. אם נתבונן על כל בעלי החיים בעולם, יש היום, אנחנו מכירים מעל 2 מיליון סוגי חיות. 2 מיליון, לא פחות ולא יותר. יש הרבה יותר כנראה, אבל מה שאנחנו כבר מכירים בארכיונים, מצולם, מתויק, 2 מיליון. והתורה אומרת, מותר האדם מן הבהמה עין. אין שום יתרון, מותר מלשון יתרון, אין שום יתרון לאדם על הבהמה בכלל. עין עם א', כן? עין, כלום. מלבד, יש רק יתרון אחד לאדם על בעלי החיים. הבעלי חיים מהירים יותר, חזקים יותר, בריאים יותר, רצים יותר מהר. יש להם הרבה יתרונות עלינו, קופצים יותר מהר, מסתדרים בתנאי הטבע יותר בקלות, וכו' וכו'. יש להם איכויות של תקשור יותר טובות, פרפר מתקשר מ-60 מייל, דבורים מתקשרים מרחוק. הטלפים שהם בכלל עבריים, יש להם מערכת רדאר הכי משוכללת שיכולים רק להאמין. קח את המטוס הכי משוכלל, אין לו כזה רדאר. הם הולכים על גלי קול, הם שולחים קרניים שפוגעות בחפצים וחוזרים להם לאוזן, הם בכלל לא רואים, הם עיוורים לגמרי, ועל ידי המהירות של החישוב, תוך כמה זמן הקרן חזרה, הטלף יודע איפה יש חפץ ואיפה לעוף. דברים מדהימים יש בבעלי החיים. אז חז"ל כבר אמרו לנו, מותר האדם מן הבהמה עין, אין לנו שום יתרון עליהם. מלבד הנשמה הטהורה, זה לנו יש ולהם אין, שהיא, מה מיוחד בה? שהיא עתידה ליתן דין וחשבון לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. אז מה מיוחד בה? כיוון שיש לה בחירה חופשית אם לעשות טוב או רע, יש לאדם בחירה, לבעלי חיים אין בחירה, הם חיים לפי אינסטינקטים, אז האדם הוא בר יכולת לבחור מה לעשות, לתת צדקה או להתקמצן. להציל חיים או לרצוח, לאהוב, לשנוא, לכעוס, לוותר, למחול, כל הדברים האלה זה רק לאדם יש. אין לבעל, אי אפשר להגיד לנמר, עשה טוב ותתאפק חצי שעה לפני שאתה טורף את הזברה, כי עוד לא גמרנו לצלם היום את הזברה. הנמר לא מבין, הוא רעב, הוא טורף, אי אפשר לשכנע אותו, אפילו תדבר איתו בשפתו. הם חיים לפי אינסטינקטים, יש אש הם בורחים, יש מים הם קופצים, יש אוכל הם רצים. בא דבר לחלק מכתבים, הכלב רץ רוצה לטרוף אותו. הם חיים לפי אינסטינקטים. והאדם לא כך, האדם יש לו בחירה, ואנחנו רואים שכך בפרשה הזאת מתואר סיפור בריאת האדם. והנה, שימו לב מה כתוב כאן. ויצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים, ויהי האדם לנפש חיה. וממשיכה התורה ואומרת, ויתה השם אלוקים גן בעדן מקדן, וישם שם את האדם אשר יצר, ויצמח השם אלוקים מן האדמה, כל עץ נחמד למראה וטוב למאכל וכו' וכו'. בסדר? אז אנחנו רואים שמדובר פה על עצים. כן? עצים, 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 עצים. אפשר לקבוע את האור?
קשה מאוד לראות. אוקיי, חבו את האור, אבל לא, זה יהרוס את הצילום. אוקיי, בסדר. נו, אז בסדר, רק את האור האחרון. אוקיי, יופי. בסדר? רואים יותר טוב? זה הפוך. לא, הפוך, את זה תחבא. לא, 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 לא. לא, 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 אז הצילום נהרס. אי אפשר לסגור את הכל. ככה זה יותר טוב. בסדר. אוקיי, בקיצור, אז אנחנו רואים שהמילה עץ מופיעה פה הרבה פעמים בפרק הזה. בואו נראה כמה מילים מופיעות, רואים ברור? כמה מילים מופיעות בפרק הזה בדילוג שווה שקשורות לעצים ולאדמה. הנה לכם הרשימה פה משמאל. חיטה בדילוג שווה של 5. אתם רואים את הצורות האלה? ככה היקפנו את האותיות. למשל, חפשו פה עיגול, הנה חיטה. איפה זה? הנה חטא, 5 אותיות ת', 5 אותיות ה'. חיטה בדילוג שווה. גפן 18 ברוורס, משמאל לימין, בדילוג שווה של 18, ג', 18 אותיות פ', 18 אותיות נ', גפן. ענב, דילוג שווה של 6, משמאל לימין. ארמון, 44, מימין לשמאל. אבות, משמאל לימין. תמר, מימין לשמאל, דילוג של 5. שיטה, משמאל לימין 3. עתד, אורז, בוטן, תאנה, ערבה, רימון, אוהלים, אשל, אלון, לבונה, שקד, עלה, סנה, לוז, זית, אדר, גופר, שעורה, כל המילים שקשורות בחקלאות, בפירות, בירקות, וכו' וכו', בעצים. תראו כמה מילים, בערך 20 מילים שקשורות לעצים מופיעות בעמוד אחד, כולם בדילוג שווה. האם אפשר לכתוב סיפור שמתאר את הבריאה האמיתית כמו שהייתה? כאן מתואר בריאת העולם, כן? איך אלוקים ברא את האדם, איך הוא הכניס לו נשמה, איך הוא נטע את העצים וכו' וכו'. תוך כדי הסיפור הכניס פה 20 מילים שקשורות בפירות בדילוג שווה, מבלי לשנות את תוכן הסיפור כפי שהדברים אכן הראו. האם אדם שנותנים לו דף ועט ומבקשים ממנו לכתוב עמוד שמתאר סיפור אמיתי יכול להכניס 20 מילים בדילוג שווה בלי לשנות את תוכן הסיפור? מי יכול לעשות כזה דבר? יש כזה דבר? מישהו יכול לכתוב? הרי כל פעם שתרצה שהאות החמישית תהיה ג' והיא לא ג' אז אתה צריך להחליף את המילה. אבל אם אתה מחליף את המילה אתה משנה את הסיפור האמיתי. אתה צריך שזה לא יתנגש אחד בשני. מצד אחד אתה צריך לספר בדיוק איך נברא העולם, ולעולם יש רק סיפור אחד של בריאה, אין לו כמה אפשרויות, זה אפשרות אחת. ואתה צריך לבחור את המילים המתאימות שיתארו את בריאת העולם, ותוך כדי כך להכניס 20 מילים בצופן שווה מבלי להרוס את הסיפור. הייתכן שיש מישהו שיכול לעשות את זה? ייתכן כזה דבר? קשה להאמין אפילו איך בורא עולם תכנן כזה דבר. זה מבחינת לא לשנות את הסיפור, כי הרי יש דברים שלכאורה הם בלתי אפשריים, והנה אנחנו רואים שזה כן. הנה דוגמה לשואה. דוגמה לשואה. ויאמר השם אל משה, הנך שוכב עם אבותיך וקם העם הזה וזנה אחרי אלוקי נכר, הארץ אשר הוא בא שמה, כן, בקרבו, ועזבני והפר את בריתי אשר קראתי איתו, וחרה אפי בו ביום ההוא, ועזבתים, והסתרתי פניי מהם, והיה לאכול. ומצאו רעות רבות וצרות, ואמר ביום ההוא, הלא על כי אין אלוקי בקרבי, מצאוני הרעות האלה. ואנוכי אסתיר פניי ביום ההוא. במילים אחרות, אני לא אהיה שם. כמו אדם שעצם את עיניו, הלך לישון. אסתר אסתיר פניי ביום ההוא על כל הרעה אשר עשה, כי פנה אל אלוקים אחרים. הנה, היי, 50 אותיות שין, 50 אותיות וו, 50 אותיות א', 50 אותיות א', השואה. איפה נפל מכל הפסוקים בתורה? איפה יצאה המילה השואה? איפה? על הקטע היחיד בתורה שמתאר שואה.
מתוך 70 אלף פסוקים בערך, הפסוק היחיד שמתאר בדיוק מה שקרה בגרמניה, דווקא שם המילה שואה מוצפנת, 3,300 שנה לפני שהייתה שואה. מה הסיכוי שיקרה כזה דבר במקרה בספר? יש סיכוי? מה אתם אומרים? יש מצב? מי אומר? אני שואל אם יש מישהו שלא מסכים איתך. כולם פה מסכימים? לא להתבייש. מה אתה אומר? מסכים איתי? מה איתך אתה שם? לא, הוא עם הג'ינס. מה אתה אומר? אתה לידו? עוד יותר. בסדר. הלאה. בואו נחדד את העניינים עוד יותר. הנה. יש לנו כאן קטע. דרך אגב, אני הרבה זמן לא עשיתי את ההרצאה הזאת. שמגיעים פה לקודים, יכול להיות שיש כמה מילים ששכחתי כבר מהם. תתעזרו קצת בסבלנות. איזה ספר כתוב השואה? ספר דברים. הנה, יש לך את המקור לידך, תראה. דברים, למד א', ת' ז' ליות ח', אוקיי? הלאה. בואו נראה איזה מילים אלו. מה יש לנו פה? מה זה? קשה לי לראות גם כי זה קצת עקום. אוקיי, בואו נראה. שם מחלה, שתי מילים, בדילוק שווה. עכשיו בואו נראה מה זה, כמה אותיות יש לנו פה, למשל, אתם רואים? סופרים, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 24, 27, 30, 33, 36. אז כל שורה זה 36 אותיות, זאת אומרת, שם מחלה, מופיע בדילוג של 36 אותיות, כן? כן? מפה אתה סופר 36, אתה מקבל את זה, כן. עכשיו בואו נראה על איזה מחלה מדובר. איזה מחלה, שם מחלה, שייך בלבלב? אתם רואים את הצבעים? בגלל שהמסך אדום, אני לא רואה פה את הצבעים. אצלי זה מופיע בירוק. אתם רואים פה? את המם הזאת? הלמד הזאת, איזה צבע היא? שפור, שפור. היא אמורה להיות ירוק. אתם רואים? למד? אתם רואים? למד? שלוש אותיות, 1, 2, 3, 4, 4 אותיות, לב, לב, למד, בית, 4 אותיות, למד, 4 אותיות, בית. אתם רואים את המילה לב, לב? או מימין לשמאל או משמאל לימין, זה אותו דבר, כן? לב, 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 בדילוג שווה. עכשיו, איזה מילה כתוב כאן? סקרת, סקרת, סמך, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, רש, 6, תף. סקרת, איפה היא מכה? בלבלב, שם המחלה, סקרת. אתם רואים? שם המחלה והמילה סקרת מפגשים, וזה מופיע בלבלב. הנה, שימו לב. הנה, הנה, נותן לנו עכשיו את הכל. אתם רואים? שם, הנה המילה שם, מחלה, סקרת. לפעמים זה משמאל לימין, לפעמים זה מימין לשמאל, אבל זה תמיד מופיע בדילוג שווה. הנה, לב לב, לב לב. גם צד שני מופיע לב לב. לא, זה... 2, 3, 4. לא, הקטן. לא יודע מה זה בדיוק הקטן הזה. אוקיי, הלאה. כנראה שיש לב לב קטן, לא מבין, אבל יש לזה משמעות. הלאה, בואו נראה הלאה. איידס. קודם כל, שימו לב מה כתוב בפסוק. פן תספה בעוונה עיר. על איזה, באיזה פרשה מדובר פה? על סדום ועמורה. לפני שבורא עולם השמיד אותם, את אנשי סן פרנסיסקו. מה כתוב שם? איידס, א', י', ד', ס'. פן תדבקני הרעה ומתי. נדבק מהמחלה הזאת שהסוף שלה הוא מוות. איזה מחלה? איידס. פן תספה בעוונה עיר. ובדיוק בפרק הזה שמדבר על הסוג הזה של האנשים, המחלה הזאת, איידס, מופיעה בדיוק בתוך התוכן. בואו נראה עוד כמה מילים מעניינות. הנה, יש לנו פה שוב המילה איידס. אתם רואים? א', י', ד', ס'. רואים את הדילוג? אוקיי, עכשיו מה יש לנו כאן? שימו לב, זה האיידס. מה יש לנו כאן?
החיסון, אתם רואים? החיסון. מה זה? מה זה הרי מה האיידס עושה? הורס את מערכת החיסון. אז תראו איזה יופי. הרוס, דילוג שווה. החיסון, הרוס, דילוג שווה. איך קוראים למחלה באנגלית? HIV. HIV, AIDS בדילוג שווה, החיסון בדילוג שווה, הרוס בדילוג שווה, הכל באותו עמוד. כמה שנים לפני שהמחלה הזאת פרצה לעולם? 3,300 שנה לפני. באיזה פרק? שמדבר על האנשים הסוטים. פלא. יפה מאוד, הלאה. בואו נדבר קצת על שמעון פרס וביילין וחבריהם שהביאה עלינו את השואה שאנחנו נמצאים בה. האם התורה ידעה על הסכם אוסלו או לא? ידעה או לא ידעה? בואו נראה. למה תמיד מגלים אחרי? או, מי שואל את זה? או, אני אגיד לך למה. אתן לך דוגמה. נגיד שעכשיו יש את המחלה הזאת איידס ואין, לא יודעים את התרופה שלה. למה לחפש? אז עכשיו, נגיד שיש איזה פרופסור שקוראים לו רובינשטיין והוא ימציא את התרופה למחלה. תרופה אף פעם לא יהיה לאיידס, אבל נאמר שהוא ימציא חיסון, שהמחלה לא תיכנס בגוף. תרופה אי אפשר להמציא לאיידס, אבל חיסון אפשר כן להמציא. אם ימציאו חיסון שהחיידק לא ייכנס בגוף, אז ממילא ימנעו את המחלה. מי שכבר קיבל, קיבל, זהו. אז נאמר שיקראו למחלה על שמו. עכשיו, אני לא יודע מה להכניס למחשב כשיחפש לי, כי עוד לא קראו לתרופה בשם. זה כל הזמן בתוך התורה, זה עכשיו בתוך התורה. רק כיוון שאני לא יודע מה להכניס, אני לא יודע מה למצוא. שנייה אחרי שיודיעו ב-CNN, breaking news, נמצא חיסון לאיידס, פרופסור רובינשטיין מצא חיסון, מראיינים אותו וזה, אתה בא למחשב, נגיד שהוא קרא לחיסון על שמו רובינשטיין, אתה מכניס רובינשטיין, בום, תמצא את זה בדיוק פה ליד האיידס, בדילוג שווה. רק היום אני לא יודע איך יקראו לזה. אבל... לא, את אלה אנחנו מוצאים. אולמרט ו... לא, אלה אנחנו יודעים כי אנחנו מכירים את רבין, אז ידענו מה להכניס. אבל את השם של התרופה של האיידס אנחנו לא יודעים מה להכניס, מה, איך ננחש? יכול להיות מיליארד שמות. אני הבנתי מה הוא שואל, בוא נרשום עכשיו ביבי, אולי נראה, אולי מחר הוא חנתן מי שירצח אותו, זה הכוונה, אתה מבין? כן יודעים עתידות, יש כמה דברים שאנחנו ידענו מראש, למשל, במלחמת המפרץ הראשונה עם סדאם חוסיין ובוש האבא, לא בוש האחרון, בוש האבא, זה היה מתי? 91? מתי זה היה? 91. אני חושב שזה היה בפברואר 15, אם אני לא טועה. בכל אופן, ארצות הברית נתנה לעיראק אולטימטום לצאת מקווייט. הם כבשו את קווייט ואמרו לו שאם הוא לא יוצא עד ה-15 בפברואר, יכול להיות שאני טועה בתאריך, אבל זה לא כל כך חשוב, העיקר תבינו את העניין, אז ארצות הברית תתקיף. דוקטור ויצטום דיבר עם רב אחד במונסי ואמר לו המלחמה בין ארצות הברית לעיראק לא תתחיל ב-15, היא תתחיל 3 ימים אחר כך. איך הוא ידע? פשוט מאוד, הוא הכניס סדאם חוסיין, המחשב מצא, הכניס ג'ורג' בוש, המחשב מצא, הכניס את התאריך, קודם כל הכניס מלחמת המפרץ, המחשב מצא, הכניס את התאריך שארצות הברית הצהירה, המחשב לא מצא, תאריך העברי, תמיד זה הולך לפי תאריך העברי, יש לי כבר, הוא תרגם את התאריך העברי, Thank you. הוא תרגם את התאריך העברי הזה שהאמריקאים נתנו, הוא תרגם את התאריך הלועזי לעברי, והמחשב לא מצא. ואז הוא הכניס את התאריך של היום למחרת, לא מצא, יום למחרת, לא מצא, יום למחרת, בום! המחשב מצא את זה, באותו מקום של מלחמת המפרץ. אז הוא כבר ידע שהמלחמה תתחיל בעוד 3-4 ימים. זה יכול להיות יתרון חשוב למי שקונה מניות בבורסה. כן? למשל,
יש שמלחמה מתחילה, זה משפיע על כל מיני חברות, כן? לטובה או לרעה. מי שידע בדיוק מתי תתחיל המלחמה, לא כמו שאמרו, יכל לנצל את זה לעשיית כספים. זה דוגמה אחת. דוגמה נוספת, עיתונאי בשם מייקל דרוזנין, דרך אגב, אני הזהרתי אישית, לפני בערך 15 שנה, יותר אולי, את פרופסור ריבס, הוא אמרתי לכם, הוא אחד המתמטיקאים הכי גדולים בעולם, והוא מוזמן בכל מיני אוניברסיטאות לדבר בנושא המתמטיקה. הוא הוזמן בקולומביה יוניברסיטי, באפטאון שם מנהטן, הוא היה אורח הכבוד, וביקשו ממני אז באותו זמן לספק לו אוכל כשר, בגלל שהוא לא מכיר שם כלום, ואמרתי לו, למה אתה לא מפרסם את הקודים ועושה על זה פטנט לפני שזה מישהו יגנוב לך את זה ויעשה על זה מיליונים? אז הוא אמר, המטרה של זה זה לא לביזנס, המטרה של זה לפרסם את התורה לכל העולם. הוא ענב מאוד, הבן אדם הזה, משהו מיוחד. אז הוא אמר, זה לא המטרה, ועד רבה שמישהו יעשה את זה, זה טוב. כל המטרה שלי שכל העולם ידע על זה. לא עברו שנה, שנתיים, קפץ על זה איזה עיתונאי יהודי חילוני בשם מייקל דרוזנין, מצא את הדבר הזה, כתב על זה ספר ונהיה מיליארדר. מאחר מיליוני עותקים, הדקות זינטורה. כמעט ואין גוי באמריקה שאין לו את הספר הזה. כל העולם קנה את זה, על חשבון ריבס וויצטום. הם עשו את העבודה והוא גרף את המיליונים, ראינו אותו בכל תחנות הטלוויזיה, מה שאמרתי לא התקיים, טוב זה היה ברור. בכל אופן, הוא הגיע ליצחק רבין שבוע לפני הרצח, תקראו בספר שלו, נפגש עם איתן אבר, הוא היה המזכיר האישי של יצחק רבין, איתן אבר ברעיון נשאר את זה אפילו, והוא אמר לו בעוד שבוע ירצחו את יצחק רבין. מצאתי בקודים בתורה שיגאל רבין הולך להירצח. יצחק רבין. אז אמר לו רבר, אני מצטער, אין לנו זמן לזה. אז הוא אמר לו, תגיד לו שאני באתי במיוחד בשביל, מארצות הברית לדבר איתו, שייתן לי כמה דקות. הוא בא לרבין, רבין אמר לו, עזוב שטויות, אין לי זמן לזה. ולא רצה להתייחס אליו, לא יודע אם הם נפגשו בסוף או לא, אני לא זוכר את כל הסיפור, יכולים לראות. לא, אז הוא בא והזהיר אותו, אל תדאג, אם הוא היה מזהיר אותו והוא היה נועקת אמצעים, אם הגיע לו למות, הוא היה מת בדרך אחרת, אי אפשר לברוח מהמוות. אבל עצם זה שהוא ידע שבוע מראש להזהיר אותם, שעומד לקרות לו משהו, לפחות היה שם שכפץ, כן, כי הרי ראשי ממשלה, הרבה מהם לובשים שכפץ מתחת לבגדים בהופעות, או ששמים קיר, או ששמים זכוכית, הרבה פעמים מדברים מול זכוכית, אבל הוא היה קצת שענן, זה עלה לו בחייו, אבל עצם זה שהוא ידע דרך הקודים למצוא כזה דבר, זה דבר מעניין מאוד, כי באמת זה גם מעניין איך הוא ידע מה לחפש, איך בכלל היה לו מין רעיון שיקרה לו כזה דבר, אבל זו עובדה, זו עובדה בשטח, והאבר אישר את זה וכו' וכו'. אז הנה לך דוגמה שיש דברים שכן אפשר לראות מראש, כן? בוא נכניס את המניות של וואטאבר, ונראה אם זה יעלה או ירד. זה לא יהיה כתוב. הלאה. זה עולה כל שנייה ויורד, אז מה רצית, שכל התורה יכתבו רק על המניה, כמה פעמים זה יעלה וירד? תאריכים, נכניס את התאריכים. אולי משהו מיוחד. הנה, בואו נראה. אתם רואים פה לשכת פרס. איזה פרס מדובר? שמעון פרס, לשכת פרס. מה כתוב כאן? אתם רואים, יש כאן את המילים למטה. שורש אוסלו. מאיפה התחיל כל האוסלו הזה? לשכת פרס, בדילוג שווה. מי היה אבי התוכנית? אתם רואים? שר יוד ביילין, דילוג שווה. ביילין. שורש אוסלו, ביילין, לשכת פרס, כולם בדילוג שווה. בואו נתקדם הלאה. ערפאת, מושל המחבלים בעיר עזה. שומעים? היה או לא היה? היה. הנה לנו דוגמאות. היה, לפי הצבעים אתם יכולים לדעת. למשל, המילה עזה מופיעה פה בירוק. עין, זין, היי, בדילוג שווה. ערפאת. כן? עיר עזה.
ערפאת ועיר עזה מצטלבים. להראות לך שיש קשר בין האיש לבין העיר. ערפאת ועזה, שימו לב, מצטלבים. אחר כך יש לנו מושל. איפה המילה מושל? קשה לי קצת לראות מהזווית שלי. הנה, מושל. מושל, מה זה האדום? המחבלים. מושל המחבלים. אתם רואים? הנה כאן הדילוגים, המחבלים בדילוג של 6. יש מושל בדילוג של 4. הלאה. מה עוד יש לנו כאן? רצועת עזה. עיר עזה, רצועת עזה. הנה לנו כמה דוגמאות איך זה מופיע בעמוד 1. עוד דוגמה. ממשל שרון. ממשל, זה מם סופית, לא להתבלבל. ממשל שרון, מה איתו? אריאל. איך השם של שרון? אריאל. א', 1, 2, 3, 4, רש, י', א', למד. אריאל שרון. שימו לב, אריאל שרון. רואים איפה שנגמר הלמד? כן? ממשל שרון. אריאל שרון. אוקיי. עכשיו, הכל זה בדילוגים שווים, כן? אתם רואים איך זה מסתדר בקווים. מה עוד? מה עוד כתוב? מלחמה נשקו, גם כן בדילוג שווה. מלחמה נשקו, כן? במשל שרון, אריאל, הוא המושל. אתם רואים הוא המושל? איפה זה? אבל אני לא יכול לראות את זה מפה. הוא המושל, איפה זה? זה, נכון? כן, הוא המושל. מבצע חומת מגן, כן? מבצע חומת מגן, איפה זה היה? בעיר ג'נין, נכון? בקסבה של ג'נין. לוחמה, הנה יש לנו. קודם כל אנחנו רואים בפסוק שמדובר ההפיכה בהפוך את העיר. את העיר, את הערים, סליחה, את הערים. אז הפכו את הערים. איזה ערים? חומת מגן. כן? ומה? ג'נין. איפה זה ג'נין? הנה, ג'נין, בדילוג שווה, כן? ומה עוד יש לנו כאן? ג'נין מופיע פעמיים, עוד פעם בדילוג שווה. ג'נין, ג'נין, פעם ככה בירוק, פעם בשחור. לוחמה, לוחמה, איפה זה המילה לוחמה? לוחמה באדום, הנה, לוחמה, פה. לוחמה, חומת מגן, ג'נין, הערים נהפכות, פלא פלאים. מסעדת סברו, סברו, איך השם שזה? סברו, כן? מסעדת סברו, בואו נראה. קודם כל כתוב, ויקחה פת לחם וסעדו לבכם. זאת אומרת, מדובר פה על מקום שסועדים, כן? ומה כתוב כאן? הנה יש לנו את המילה במסעדת סברו. אתם רואים? סמך בית רש וב, במסעדת סברו. פארגוני. במסעדה, אוקיי? הלאה. הנה רצח גנדי, רצח גנדי במלון היאט. בואו נראה מה יש לנו פה. זאבי, רואים? זה השם שלו, רחבעם זאבי. באיזה מקום הוא נהרג? מלון, מ למד וב נון. מלון, איזה מלון? איפה זה ההיאט? ההיאט זה כחול, הנה, היאט. כן? עוד פעם זאבי. אתם רואים? זאבי כאן, זאבי כאן. במלון היאט. מה זה הכחול הזה? היאט אמרנו. כן? כן. ומה היה? לנחל את בני ישראל בארץ כנען. זה היה החלום שלו, כן? טרנספר וכל הדברים האלו. הנה לך הכל בתוך עמוד אחד. מלון היאט. כן? הנה, עוד שקף עם עוד, זה אותו עניין, אותו עניין, יש לנו כאן את המילה רצח גם. איפה? הנה, רצח השר זאבי, שימו לב, רצח, איפה נגמר החטא? השר זאבי. איפה אמרנו פה? במלון היאט. אתם רואים? במלון היאט ביקשו להמיתו.
פלא פלאים, הכל בדלוגים שווים. מדהים. הלאה. כולם יודעים את הפיגוע הנוראי של האינטיפאדה בערב ליל הסדר במלון פארק, איפה זה? בנתניה, נכון? לילה עגום מאוד, לא ישכח את הלילה הזה. התורה אומרת, ואם תלכו עם מקרי ולא תאהבו לשמוע, כן? לי, ויאספתי עליכם מכה שבע כחטאתכם, כחטאותכם, כן? כמו שאתם מורדים בי, כמו שברוך הוא אמר, והשלחתי בכם את חיית השדה. החיות האלה שבאו, מה כתוב כאן בפסוק? על מצות ומרורים יאכלו. הפסוק שמדבר על ערב ליל הסדר, כן? מצות ומרורים יאכלו. מה יש לנו כאן? סדר פסח. שימו לב. אתם רואים פה? סדר פסח. בדילוג שווה. במלון, בית, שלוש אותיות מם, למד, וו, נון, שלוש אותיות. איפה המילה פארק? פארק. קשה לראות מפה, וואו, אין לי צבעים פה. פארק זה הולך באלכסון. באלכסון. במלון, זה? פארק, א', רש. זה נכון? לא, אלכסון הפוך. זה. לא. אני אסתכל אצלי, נו. למעלה כלפי מטה. במלון פארק, הנה מצאתי, כן. מלון פארק מלמעלה, הנה פארק. פי, א', ר', ק'. אתם רואים? שימו לב, פי, תספור כמה השורה, אז זה לא נופל פה, זה נופל עוד אחת אחר כך. אז גם פה זה נופל עוד אחת אחר כך. גם פה עוד אחת אחר כך. כי זה דילוג שווה, כן? במלון פארק, אז מה יש לנו? סיכום, סדר פסח במלון פארק, מה כתוב? החמאס, איפה החמאס? אתם רואים החמאס, איפה זה? דם הפשע, אתם רואים כאן כתוב דם הפשע? החמאס זה צריך להיות בשחור, למעלה, הנה פה, חמאס, אתם רואים? החמאס, היי, חט, מם, סמך, בדילוג של שמונה, החמאס. טוב, נדלג על זה, בואו נראה הלאה. הבנק למסחר, זוכרים? אתי אלון? הלאה. נכנסה להיסטוריה. הלאה. קודס אין דה תורה. כן, מה יש לנו? מעילה, יש לנו את המילה מעילה, בנק למסחר, שומעים? רמייה, נמחק לנו פה, הנה מעילה, בנק למסחר, איפה זה הבנק למסחר? הנה, בנק זה בכחול, מסחר למטה יורד, בנק בהפוך, הנה, קודם כל יש לנו מעילה, אתם רואים? ומה מדובר פה? 400 שקל כסף ביני לבינך מהו? כן? בדיוק בקטע שמדבר על כסף. שומעים? הבנק למסחר, בואו נראה. זה, הנה, זה למסחר. בנק, בית, נון, קוף. בנק למסחר. מה זה? רמייה. רש, מם, יוד, אי. זה רמאות, כן? רמייה. עוד פעם, פעמיים רמייה. מעילה, רמייה, בנק למסחר. חסו על כבודה, לא הכניסו את השם שלה. הלאה, זוכרים את החתונה המפורסמת שכולם צללו? פלקל? איך קראו לאולם חתונות הזה? ורסאי. בואו נראה מה יש לנו כאן. תקרת פלקל חלושה. רון שפר. עליו לא ריחמו. אז כנראה שגונבים כסף ושרוצחים או שמישהו מת בגללך. ומי זה הדרור הזה? יש גם דרור פה. כנראה שהוא גם שייך משהו, או שהוא המהנדס או שהוא הבעל הבית. טוב, זה שהכין את השקפים יודע מה הוא עושה, אז הוא מצא גם את המילה דרור. זה כנראה, אולי זה החתן יכול להיות, כן? אתם יודעים, אני שמעתי שהם התגרשו אחרי זה. היה להם סוף עגום לחתונה הזאת. אבל הרבה לא יודעים שהייתה איזה בעלת תשובה אחת ששבועיים לפני החתונה היא הייתה צריכה להתחתן שם. ואבא שלה בא לו בחלום ואמר לה לא להתחתן במקום הזה, לעבור לאולם אחר. והיא באה אל הרב, הרב זילברשטיין כותב את זה בספר שלו.
ואמר לנו, אז מה השאלה, למה לקחת סיכונים? היא אומרת, כבר הודענו לכולם, וזה אמר, תחליפו מקום. החליפו מקום ברגע האחרון, וניצלו. חתונה. על החתן והכלה? לא, החתן, כלה אחרת, כהלה שחזרה בתשובה. החתן והכלה, אני מכיר אותם איתי. הם התגרשו כבר. לא. לא? הם חיים בווגאס. ווגאס? הייתי בווגאס, איך לא ראיתי אותם? הייתי שם כמה פעמים. אוקיי, לפני שהם מסיימים, יש לי הפתעה בשבילכם על פורים, לא ללכת. הפתעה על פורים, תכף אני מגיע, הנה מגדלי התאומים, מטוס, הפיל מגדלי התאומים, פעמיים נפלו לעיניהם למות שם. כל זה בדילוג שווה. שמעתם? עוד פעם. מטוס, דילוג 33, הפיל 39, מגדלי 71, התאומים 36, אתם רואים מינימלי, הכל כאן. פעמיים נפלו לעיניהם למות שם. הנה כל זה. אבל איך זה מתקשר למה שכתוב בפרשה? איך התוכן? בואו נראה. קודם כל בתוכן כתוב, קהל השם אל המדבר הזה למות שם. אתם רואים? שים לב, למות שם, זה כתוב פה. אנחנו מעירים. למות שם. למה אליתנו מצרים? כן, למות שם, אה? אל המקום הרע הזה. כן. זהו, אז אנחנו רואים, אתם רואים? מטוס, מה זה? פעמיים מלשון... לא, פעמיים אני יודע, אבל זה... זה מטוס, ומה זה היוד הזאת? מגדלי, אוקיי. מגדלי, מם, גימל, דלת, מגדלי... התאומים, מטוס, נפלו פעמיים. בואו נראה מה יש לנו עוד. הוא אומר פה, אני לא בטוח שהוא מביא את המקור. הנה, הוא נותן פה פסוקים, זה 30, אבל איזה ספר, לא כתוב איזה ספר. זה במדבר. ותמות שם מרים ותיקבר שם. זה דברים צריכים להיות. כן, ועל הפסוק שמדבר... למה אליתנו ממצרים להביא אותנו? לא, במדבר, זה צריך... כן, למה אליתנו ממצרים להביא אותנו אל המקום הרע הזה? כן? כן, אל המקום הרע הזה. אוקיי, בסדר, נו, הלאה. מה יש לנו כאן? טוב, בן לדן, כן. יש לנו בן לדן. אתם רואים? ארור? ארור בן לדן. שומעים? איפה זה? טוב. קשה לי, העיניים שלי קצת יצאו עם הווילון היפה הזה ששם הבאת לנו. בסדר? אל-קאידה. אל-קאידה, המחבלים, הם אויבי, כן? אתם רואים? אויבים. והטרור. אתם רואים את המילה הטרור? הטרור, המחבלים, אל-קאידה. איגור הזה עשה הרבה עבודה, אני רואה. הלאה, מה יש לנו פה? למה זה תשאל לשמי מופיע שם המשיח, שם משיח, כן? המלאך שאל אותו, למה אתה שואל את שמי, את יעקב? מה זה שמי? מדובר פה על שם. טוב, גמרנו עם זה. בואו אני אראה לכם משהו קצת שונה. אנחנו נכנסים לפורים, ואני רוצה להראות לכם משהו מאוד מאוד מעניין. אוקיי, קודם כל אוקיי, כידוע לכם לפני כמה, בשנת 1947 היה משפט מפורסם מאוד פה בארצות הברית, בסדר, לא צריך, תודה. משפטי נירנברג, שמעתם עליהם? תפסו שם 11 נאצים והעלו אותם לגרדום. נאצים, מקובל בידינו במסורת שהגרמנים הם עמלק, מצאצאי המן, המן האגגי, אגג זה היה מלך עמלק. בתורה כתוב, שהרי מי זה עמלק? יצאו מעשיו. עשיו, אדום, האדומי וכו'. אז עמלק, מלך עמלק זה אגג,
כן? והמן, איך קוראים לו במגילה? המן האגגי. זאת אומרת, יש לו שושלת למלך המלאק, ומקובל בידינו שגרמניה הם מזרע המלאק. אבל יש לנו רמז מאוד מאוד מעניין במגילה. קודם כל כתוב במגילה, ויקו היהודים בכל אויביהם מכת חרב והרוג ואובדן, והרג ואובדן, ויעשו בשונאיהם כרצונם. ובשושן הבירה הרגו היהודים והבד 500 איש וכו', כן? בואו נראה מה כתוב כאן, שימו לב. כשמזכירים את עשרת בני המן, שתלו אותם על העץ, כן, העץ שהמן הכין למרדכי, בעוד יומיים נקרא את זה במגילה, ועוד כמה ימים, כן? ואז אתם תזכרו בדבר מאוד מעניין. תסתכלו במגילות ותראו שיש שלוש אותיות יוצאות דופן במגילה. מה הם? שימו לב, תף קטנה, אתם רואים? ואת פרשנדטה, כן? ואת פרשנדטה, ואת דלפון, ואת אספטה, ואת פורטה, ואת... כן, אלה בני המן, נכון? פרשנדטה, משום מה, לא מובן, שנים אף אחד לא הבין מה זה. התף במסורת כתובה בקטן. השין כתובה בקטן, והזין הקטנה הזאת גם כן בקטן, תשז 1947. אבל לא ידעו בהתחלה מה זה התשז הזה, עד שבשנת 1947 פתאום היה משפט נירנברג, וקרה במשפט נירנברג משהו מאוד מאוד מעניין, תכף נראה. קודם כל, עוד קטע מהמגילה. ביום ההוא בא מספר ההרוגים בשושן הבירה לפני המלך, ויאמר המלך לאסתר המלכה בשושן הבירה, הרגו היהודים והבד 500 איש, ואת עשרת בני המן, בשאר מדינות המלך, מה עשו? ומה שאלתך וינתן לך, ומה בקשתך עוד ותעש? ותאמר אסתר, אם על המלך טוב, יינתן גם מחר ליהודים אשר בשושן לעשות כדת היום, ואת עשרת בני המן יתלו על העץ. מה זאת אומרת? כבר תלו אותם. מה זה גם מחר שיתלו אותם? אף אחד לא הבין את המשפט הזה עד לא מזמן. תכף נבין מה עשות פה. שימו לב, ידוע לנו, אמרתי לכם, אי אפשר להבין כלום במקרא בלי תורה שבעל פה. כל מקום במגילת אסתר שכתוב המלך, הכוונה הקדוש ברוך הוא. כל מקום שכתוב המלך החשברוש, הכוונה המלך החשברוש. זה הסוד של המגילה, שכתוב עם המלך בלי החשברוש, מדובר על הקדוש ברוך הוא. שהיא אומרת עם על המלך, הכוונה היא ביקשה מהקדוש ברוך הוא שיסכים שעוד פעם יתלו את עשרת בני המן. איך? כבר תלו אותם, תכף נבין. בואו נראה ככה. קודם כל, אלה תמונות עם מח שימם של 10 נאצים שתלו אותם. תכף נראה, יש כאן יותר. בואו נראה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. לפני שאני ממשיך, ידוע לכם שהיה לו בת לאמן. והבת של אמן לא ידעה עדיין שהחשברוש ברגע האחרון הפך את הגזרה. מרדכי היה אמור לקחת את המן על הסוס, והיא חשבה שככה הדברים. רק ברגע האחרון המלך אחשוורוש אמר להמן, קח את מרדכי ועשה לו כן כל אשר דיברת. זאת אומרת, היה המן הולך אבל וחפוי ראש, ומרדכי יושב על הסוס, והבת של המן מהמרפסת, היא לא ידעה, היה להם גלימון, היא לא ידעה מי זה המן, מי זה מרדכי. היא הייתה בטוחה שזה מרדכי. היא לקחה את כל הצועה שנאספה בגיגית וכל השתן, ושפכה לו את זה על הראש. כשהמן הרים את הראש, בדיוק מתחת למרפסת של הבית שלו, שפכו לו את זה, הוא ראה את הבת שלו, היא ראתה שהיא עשתה את זה לאבא שלה, היא קפצה מהמרפסת והתאבדה. זה הסיפור, כמו שהיה בזמנם. תכף נראה איך הגלגל חוזר. בואו נראה. אז הנה לכם, אלה הנאצים, תכף נראה מה קרה איתם. בינתיים יש לנו 12. בואו נראה.
בלילה לפני ההוצאה להורג ביקש גרינג מן הכהן הצבאי את טקס הסעודה האחרונה ואת ברכת הכנסייה הלותרנית. בלילה בין ה-14 ל-15 באוקטובר הצטרף גרינג אל היטלר, הימלר, גבלס וליי, שאיבדו עצמם לדעת איך הוא הצליח להחביא כדור, איך קוראים לזה? ציאניד, בפי הטבעת. הוא החביא אותו בפי הטבעת, הכדור הזה. והם בדקו אותו הרי, בדקו לו את כל הגוף, לפני שהוא היה אמורים לתלות אותו. ואיך שהם לא שמו לב, הוא הוציא את זה, בלה את זה והתאבד. הנה גלגול של ביתו של המן במנובל הזה, חזר הגורל שוב. איך שהיא מתה בהתאבדות, גם הוא מת בהתאבדות. ואז בואו נראה הנאצים שנידונו, כמה יש לנו כאן? אז יש לנו כאן 5, כן? ועוד 5, כן? ועוד 2, אז 2 כבר הלכו, גרינג, הרמן ומרטין בורמן. בסופו של דבר מה נשאר? 10. אלה 10 שתלו אותם. בואו נראה, יויכים פון ריבנטרופ, מי שהיה מיניסטר החוץ הגרמני, תפס את מקומו של הרינג בראש ההולכים לגרדום. שימו לב טוב טוב מה קרה פה. ועשרת אבירי הנאצים הנידונים נטלו אחד אחר השני, בתוך חדר ההתעמלות השומם, שהואר באור חשמל, אשר עמד במרכז אחד החצרות של בית הסוהר העירוני בנירנברג. כל עשרת הנאצים השתדלו לקבל את מותם באומץ לב. רובם הביאו מורת רוח, אחדים נכנעו בצורה מבישה, ואחרים ביקשו מחילה מריבון עולם. היחידים מכל מקום שהסתמך על האידיאולוגיה הנאצית היה יוליוס שטרייכר, יימח שמו בתמונה, צורר היהודים. התנהגותו הייתה חוצפנית יותר מכל יתר הנידונים, והוא צבח בקולי קולות בעת שעלה על המדרגות לעבר הגרדומים. כן, זה קטע מסוכנות הידיעות. בואו נראה. כן, כשהגיע שטרייכר פנים אל פנים אל החבל, זה היה בעצם 1946, לא 7 כמו שאמרתי קודם, 1946, תשז. כשהגיע שטרייכר פנים אל פנים אל החבל, הוא נעץ שוב את עיניו לעבר הקצינים וכולי, העיתונאים, ומה הוא צעק? חג פורים 1946. מה לנאצי הזה ולחג פורים? מה הוא מבין בכלל? צעק להם חג פורים בעברית? 1946 בעברית. לא בעברית, באנגלית. חג פורים 1946. עכשיו בואו נראה דבר מאוד מעניין. אמרנו, הנה התאריך שידוע לנו כבר, כמו שראיתם באותיות בקטן, 1946. זה הרמז שהמעשה הזה שיתלו את הסרט בני המן, זה יקרה מתי? ב-1946 שוב. ודבר מאוד מעניין שצריכים לדעת פה, שלא אמרתי אותו עדיין. אמרו, הרבנים אמרו, רגע, הכל פה מתאים חוץ מדבר אחד. את הסרט בני המן תלו על עץ, ואותם כנראה תלו על חבלים, על גרדומים. שלחו אחד מהארץ ללכת ולבדוק את המקום הזה, את האולם הזה, איפה שתלו אותם. ועד היום מונחים שם הגרדומים איפה שתלו אותם. ומה הם? יש שם קורת עץ ענקית עם 10 גרדומים שתלו אותם, נשאר לזיכרון. ואיך קראו לתליין? מיסטר ווד. מיסטר ווד. זאת אומרת, הכל התאים, הכל פה התאים, ובדיוק העשרה האלה איכשהו גלגלו אותם שיקבלו עוד פעם תליה. למה? הכל בזכות הבקשה של אסתר, אם המלך טוב יינתן גם מחר. דבר מעניין, מדהים. איך הוא צעק חג פורים? הוא בעצמו אפילו לא מבין מה הוא אמר, אבל הנה יצא ככה. טוב, זה היה סתם מה שנקרא קוריוז מעניין. עכשיו, אם יש לכם על מה שדיברנו שאלות, זה ההזדמנות. אם לא, אני אראה לכם עוד קטע מעניין פה לעוד איזה דקה שתיים. תראו דבר מאוד מעניין, התורה אמרה שאם עם ישראל לא ישמעו בקול הקדוש ברוך הוא,
והפיצך השם בכל העמים. הפיץ או לא הפיץ, היהודים נמצאים בכל העולם, מקצה הארץ ועד קצה הארץ, מצד אחד של העולם לצד השני, ועבדת שם אלוהים אחרים אשר לא ידעת אתה ואבותיך, עץ ואבן. מה זה עץ ואבן? עץ זה הצלב של הנוצרים, והאבן זה האבן של המוסלמים במכה. ואם לא השתכנעתם, תראו דבר מאוד מעניין. מה הפסוק ממשיך ואומר? לא תאריכון ימין עליה, כי ישמת תשמדון, והפיץ השם אתכם בעמים ונשארתם מתי מספר, קצת מכם יישארו. 13.2 מיליון במקום מיליארדים שהיינו צריכים להיות. התחלנו עם הסינים באותו דור, ובסופו של דבר מה יצא איתנו? הם 2 מיליארד ואנחנו 13 מיליון, כן? ונשארתם מתי מספר בגויים אשר ינהג השם אתכם שמה, ועבדתם שם אלוהים מעשה ידי אדם עץ ואבן אשר לא יראון ולא ישמעון ולא יוכלון ולא יריחון. מה זה עץ ואבן? יוד 50 אותיות, שין 50 אותיות, ואב ישו ראשי תיבות עמך שימו וזכרו, יוד שין ואב. בפסוק שמדבר על אלוהים אחרים עץ ואבן, הוא מוצפן בדילוג של 50, 1300 שנה לפני שהוא נולד. ומקה, מם, 50 אותיות חף, 50 אותיות היי. רואים? היי, מם, כף, היי. מקה, גם כן עץ ואבן, כמו שאמרנו. עץ, עץ לישו ואבן של מקה. פלא פלאים. והנה דוגמה נוספת. בואו נראה משהו. עוד דבר אחד, כן? בואו נראה מה הגמרא אומרת. אמר רבי יצחק, מהי דכתיב, אל תיתן השם מאוויי רשע, אל תפק, זממו אל תפק, ירומו סלע. אמר יעקב לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אל תיתן לעשיו הרשע תאוות ליבו, זממו אל תפק. זו גרממיה של אדום, שלמלא הם יוצאים, מחריבים כל העולם כולו. ואמר רבי חמא בר חנינא, תלת מאקטירי, תגה איקה בגרממיה של אדום. שומעים? זה יעקב בא אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אל תיתן לעשיו אחי להצליח. יצא ממנו גרמניה של אדום שרוצים להחריב את כל העולם כולו. בא רב אחד בגמרא, רבי חמי בר חמא בר חנינא, אחד מהתנאים, אומר תלת מאה, 300 נושאות כתר יהיו באותה גרמניה של אדום. שומעים? תראו דבר מעניין. זה מופיע במסכת מגילה עמוד ו'. נו, מה יהיה? הנה, בואו נראה דוגמה. קודם כל, אנחנו רואים רש"י לפני 900 שנה כותב שהגרסה הנכונה צריך להגיד גרמניה. עכשיו, גרמניה היא סך הכל 140 שנה בערך, זהו. לפני זה היה אחד בשם ביסמרק שאיחד את כל השבטים הברברים וקרא להם הרפובליקה הגרמנית. ואחרי כמה עשרות שנים באו וקראו לזה גרמניה. ורש"י זה לפני 900 שנה, בערך 700 שנה לפני ביסמרק. והוא אומר לך, גרמניה היא אשכנז שלנו. כן? איך קוראים לאנשים שבאו מגרמניה? אשכנזים, עד היום, זה המקור. בואו נראה משהו, תראו דבר מעניין. תראו. כן? קטע מהאנציקלופדיה העברית, הנה המקור, ערך גרמניה עמוד 432. להתפוררות הפוליטית של גרמניה היו תוצאות כלכליות מרחיקות לכת. 300 הנסיכויות והערים החופשיות, כמה שבטים איחדו, התאחדו לקרוא להם הרפובליקה הגרמנית גרמניה, 300. איך אמר רבי חמא בר חנינא בגמרא? תלת מאה קטירי, תגה, איקה, איקה זה יש, בגרמניה של אדום.
איזה שבטים? בוואריה, שלזיה, וסטפליה, כל השבטים האלה שהיו שבטים ברברים, הוא ייחד אותם למדינה שנקראת גרמניה. ובואו תראו מה ימח שמו וזכרו כותב ברעיון שהיה איתו. הנה קטע, תראו מה הוא אומר. אמנם כן, ברברים אנו, תואר כבוד הוא לנו, אני משחרר את בני האדם מכבלי הרוח, מן העינויים הנהלכים והמשפילים של חיזיון שו, שנקרא מצפון ומוסר, כי שני מומים איתי ליהדות בבני האדם, בגוף על ידי המילה, ברית מילה, ובנפש על ידי המצפון, שאינו אלא המצאה יהודית. שומעים? מצפון, מוסר, לימוד, תשובה, חרטה, בושה, כל הדברים האלה, הוא אומר, זה הכל המצאה יהודית. המלחמה על השלטון בעולם נערכת רק בינינו, בין שני המחנות הללו, בין הגרמנים והיהודים, וכל השאר אינו אלא מרית עין כוזבת. וזה כבר התחיל בין יעקב לאסב במאי אימם, רבקה. והתרוצצו הנערים בקרבה, כתוב. יעקב ועשיו, זה תופס לו בעקב, זה שונא אותו, זה מוכר לו את הבחורה, הוא בא אליו עם 400 איש להרוג אותו, יעקב בורח ממנו, הידיים ידי עשיו, הכל כל יעקב והידיים ידי עשיו, עם ישראל כוחו בכל, בתורה, ועשיו בידיים, זהו, מלחמה, רצח, תנורים, טילים, פצצות, זה הכל שלו. בימינו, לצערנו הרב, חלק מהיהודים בעולם נהפכו לאסב. רק מבינים מלחמות ויריות וצבא ומטוסים. לא שלא צריך, אין ברירה, חייבים להתגונן. אבל הכוח האמיתי של עם ישראל זה הכל כל יעקב. איך אמר הקדוש ברוך הוא? אתם, השם ילחם לכם ואתם תחרישון. בעזרת השם, אנחנו לקראת פורים. כתוב שנכנס אדר מרבים בשמחה. אין כל כך הרבה שמחה השנה. והפורים הכי עצוב שאני זוכר. עד כדי כך שהרב עובדיה הודיע בארץ בדרשה שלו השנה להתקמצן במשלוחי מנות. אין כסף, כולם מובטלים, כולם מסכנים, הישיבות גובות. חורבן נורא בעולם ובפרט בעולם העם היהודי, העולם התורה שגם ככה היה תמיד עני וחי בדוחק. כל שנה כל אדם מחפש לתת לעשרה, עשרים אנשים משלוחי מנות, ונותנים פה ובקבוקי יין ועוגות ומבזבזים על זה מאות דולרים. נכון שזו מצווה חשובה, אבל יש מצוות הרבה יותר חשובות מזה. שם צריכים את הקצת כסף שיש לשם לנתב. אם זה להצלת נפשות, להחזיר יהודים, לחלק להם דיסקים, לפתוח להם את העיניים, להפנות אותם לאתרי אינטרנט המתאימים, שיראו הרצאות, שיתעוררו. אם זה להביא אותם ללימודי תורה. והכי חשוב, רבותיי, באמת, יהודי שיום אחד לא לומד תורה מסכן את נפשו. זה לא צחוק. כמו שהגוף צריך אוכל, הנשמה חייבת האוכל. ההבדל בין הגוף לנשמה, יש משל התרנגול והתרנגולת. שלא נותנים לתרנגול אוכל, הוא שותק, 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 עד שפתאום נופל ומת. לא מצייץ, מת. זהו, מקבל את גורלו. אבל אם לא נותנים אוכל לתרנגולת, מפרקסת בכל הבית, קדים נופלים, שנדליר זז, את כל הבית היא הורסת לך, עד שאתה מאכיל אותה. אם לא תזרוק לחיטה, הלך הבית. מה זה התרנגול? זה הנשמה. מה זה התרנגולת? זה הגוף. הגוף שש שעות לא אוכל, כאב ראש, הצוואר כואב, הבטן קרקרת, אין לו כוח ללכת, אני נח, דבר איתי בסוף הצום. הנשמה 30-40 שנה לא מקבלת אוכל, היא לא מצייצת, עד שהיא כבר מתה מבפנים והבן אדם לא מרגיש. יש כאן שיעורי ערב, איזה שעה שם היא? 8? מ-8-9 כל לילה. חובה, חובה לבוא, יש כאן מלמד, לא עולה כסף, עושים בשבילכם, תורכים, מביאים שתייה, מביאים מלמד, ואדם יישב בבית, יסתכל בכל מיני ליצנות וכל מיני ספורט ושטויות, מבזבז את זמנו לריק, מינימום תעשה את החיוב המינימלי שלך ללמוד שעה תורה ביום. גם זה בדוחק, בקושי יוצאים לידי חובה, בקושי רב עם שעה לימוד ביום. אבל לפחות מקיימים והגית בם יומם ולילה.
חייב אדם. איך אמר הרב בן ציון אבא שאול, זכר צדיק לברכה? כתוב בתורה, אם תעזבני יום, יומיים עזבקה. שומעים? ברגע שיהודי עוזב את הקדוש ברוך הוא ליום, הכוונה לא לומד תורה יום אחד, הסיעתא דשמיא שלו, הקדוש ברוך הוא מסיר את זה ממנו ליומיים. מידה כנגד מידה. איך כתוב? אם תלכו עמי בקרי, קרי זה לשון מקרה. אף אני אלך עמכם שבע כחטאותיכם. פי שבע יותר גרוע, מה שאתם עושים. במקרה הזה, אם תעזבני יום, יומיים אעזבקה. איך אמר הרב בן ציון? אם תעזבני, הוא מזיז את הפסיק. איך באמת כתוב? אם תעזבני יום, פסיק, יומיים אעזבקה, נקודה. אבל הרב בן ציון לקח את הפסיק והזיז אותו. הוא אמר באמת, אם תעזבני יום, יומיים, אעזבקה, לתמיד, לא עלינו. כי האדם משלם הזה מחיר כבד, רק הוא לא מבין. יהי רצון בעזרת השם, שכל אדם ואדם, נכון, קשה, עובדים קשה, באים, עייפים, אפילו אתה נרדם בשיעור. אדם אומר, תראה, אני ממלא ירדם, אז מה התועלת לבוא? טעות חמורה, הפוך. אדם שבא ונרדם בשיעור, שכרו לפעמים יותר גדול מזה שלידו ער ופנטר. למה? כי אדרבה, הוא גם לא עושה את זה בשביל הנאה, כי הוא במלא נרדם. אבל הוא מראה לקדוש ברוך הוא, באתי למרות שאני תשוש מכל היום, מהלחץ, מהרווחים, מההפסדים, מהנסיעות, מהטלפונים. באתי ואני נרדם. ואף על פי כן אני בא. ושכרו ענק בשמיים, כי לפום צערה אגרה. יש, רצו לשאול שם שאלה בסוף? יש שם שאלות, משהו, הכל ברור? כן, מזרחי, מתי לך השיעור הבא? שיעור הבא יום חמישי, בעזרת השם. יום חמישי הבא? יום חמישי הבא, 8:30. תודה רבה, לילה טוב. תודה רבה.